שתיים, שלוש, שגר. רגע, בואו נראה שהכל פה בסדר. יש מישהו בבית, חודש טוב, ראש חודש טוב, נמצאים באחד הזמנים הכי קריטיים בעולם. לא, לא, לא סתם, לא, באמת הדברים רציניים, וכדאי מאוד שכולם יתעפסו ויתחפשו ויחפשו את האמת האמיתית ולא את כל השקר של התשקורת. אז קודם כל נאחל לכולם, תכינו סעודת מלווה מלכה, ראש חודש אדר ב', זמן שלא יחזור, תדעו, קודם כל שום זמן לא חוזר, אבל זה זמן שלא חוזר באמת. זאת אומרת, תתפסו את הזמן. כתוב, אין אדם שאין לו רגע או שעה או דקה, תפוס אותה. תפוס את השעה הזאת ותהיה חלק ממנה. אני אומר, שיר, כתבת לי פה בפעם האחרונה, מה אמרת? טילים, מהפכות, למה ישר הלכתם לכל כל הדברים האלה? מה הלכנו? קודם כל, אני אומר, תהיו בשלב הראשון, תהיו רגועים. אנחנו לא מלחיצים אף אחד, אנחנו בעצם, יש לנו מידע, ידיעה מאיסוף מידע, יש לנו שליחות ויש לנו תפקיד. וכל הרעיון הוא שנוכל להבין איפה אנחנו נמצאים וכיצד מצילים את העם הזה. עכשיו תראו, איפה הדברים עומדים? איפה שנוכל להבין איפה אנחנו מחזיקים כאן? אז ככה, קודם כל תדעו, ראש חודש אדר ב'. זה חודש 13, זה חודש שהוא מחוץ לגורל. כל דבר בעולם ובזמן הוא נמצא בתוך קווי גורל. אדם נולד, יש לו קווי גורל. כשאדם נולד, מדינה נולדת, כל מה שקורה בעולם זה סוג של לידה. עכשיו, יש שנה אחת בארבע שנים שנקראת שנה מעוברת. זאת אומרת, עיבור, אנחנו יודעים, קודם כל בהיפוך האותיות זה מרובע, זה סוד העיבור. בסוד העיבור, יש לנו סוד גדול, זאת אומרת שזה כמו לידה, שצריך להיוולד בתקופה הזאת, בזמן הזה, משהו שאנחנו מצפים לו. אם היינו בהיריון כל התקופה הזאת שנקראת חבלי משיח, אז זאת אומרת חודש העיבור זה עכשיו. למה? כי בהושענא רבה, מי שזוכר, אמרנו שהעולם הולך להתהפך. וזה בדיוק מה שקרה, ובדיוק בתאריך ש... אני לפחות, אני חושב שאני בין היחידים בעולם שכתב את זה ולא פחד ולא חשש. אמרתי להם, תראו, ואמרתי את זה גם בשמואל הנביא, בנוכחות לפחות כמה מאות אנשים, בארבע בבוקר, אמרתי להם, תראו, שנה רבה יוצאת, זאת אומרת, מחר מתחיל שמחת תורה, מהתאריך הזה הכל משתנה, הולכת להיות פה תופת שלא חלמתם עליה. עד עכשיו הכל קרה. עכשיו, אנחנו לא מחפשים עכשיו... מה שנקרא חותמת שאנחנו צודקים ומצדיקים, כי כל מה שאמרנו במשך כל התקופה הזאת של השנים האחרונות, הכל קורה וקרה. זאת אומרת, אם יש לו איזושהי דחייה, אז קודם כל שאני כששאלתי ואמרתי גם בשיעור הקודם, אמרתי להם, תראו, אני כבר ביקשתי מאנשים כבר תקופה ארוכה, שימו בצד מה אכפת לכם, מים, שימורים, שמן, קמח, מצות, נרות, גז, כמה דברים בסיסיים שיהיו תמיד לידכם, שאם גם אתם צריכים לצאת מהבית, שיקל לסחוב אותם באיזה מזוודה על גלגלים בעיקר מזון. אל תקנו גנרטורים, אל תקנו שטויות, מסיבה פשוטה, גנרטורים לא יעזרו, כי לא יהיה כאן דלק במצב שיש התקפה. עכשיו, ופה נקווה שלא יהיה, תדעו, המפגש בראש חודש, מחר, יום ראשון, זה גם מקביל הזמן שלהם, שהם רוצים לעשות את הסנקציות שלהם ברמדאן. לא צריך פחד, לא צריך לחשוש. אני מניח שהבלגן הזה הוא חיובי. למה? נסביר למה. הרי מי שיודע, למשל, שבכל בית שנכנסו החיילים בעזה, מצאו שם תמונות של בית המקדש שלנו. זאת אומרת, החיילים, הרי למה קוראים לערבים ערבים? למה כתוב שהחמאס מגיע
ויפח חמס, כתוב, כאילו כשיש עדות שקר, ויפח חמס, זאת אומרת, החמס זה לא סוג של בני אדם. כל העמלקים והאלה הם עושים דברו של בורא עולם, כי אין פה רשות אחרת, אין רשות שנייה. עכשיו, הדברים האלה הם באמת הזמן הכי מיוחד שיכולנו לתפוס. עכשיו תראו, הראש חודש של מחר הוא שונה מכל מה שהכרנו עד היום. ותדעו, אני היום לפעמים שואל את בורא עולם, בקש מרבי חיים, תן לי אישור לזה שכל מה שאני אומר לאנשים זה באמת ככה. והיום בשבת קיבלתי את ההערה שביקשתי. ואני תכף אגיד לכם מהי. העניין הוא שראש החודש בהר ציון, הרי הר ציון יש בו חצר. עכשיו, אהב השם את שבט יהודה ואת הר ציון אשר בחר. זאת אומרת, זה מה שנקרא פסוק בתהילים, שמי שיודע שתהילים זה רוח הקודש. זאת אומרת, אם השם בחר בהר ציון ובדוד המלך, וזה המקום שנקרא חצר המלך, וכל אלה שקיבלו הזמנה, אין שמעו שידור, אין קיבלו את הפלייר, אין מישהו אמר להם, אם אתה לא מגיע, אני אומר לכם, יש לכם הזדמנות, אתם לא מגיעים, זה פספוס גדול שלכם, של כל מי שלא מגיע. אז אני לא צריך רייטינג, אני לא צריך כלום, אני אגיד לכם למה. הרי אם תסתכלו רגע, הרי אנחנו נמצאים בפורים. פורים זה זמן הגאולה. אני זוכר שהשידור הראשון שדיברתי בו פיזית, אמרתי, וזה לא היה פורים, אמרתי, בפורים הכל מתחיל. למה פורים? כי פורים, הרי כולם שמים מסכות. כולם, ביום הזה, אבל כולם מורידים את המסכות. זאת אומרת, אתה רואה אותו רגע מי אתה, ואז הוא מוריד את המסכה. זה דבר שאתה יכול לעשות רק בפורים, ואתה לא יכול לעשות בכל יום. כי כל יום אנשים הולכים עם המסכות שלהם, הם ממוסכים. הממוסכים של היום הוא כל היום בטלפון, בתוך המסך, המוח שלו שם, מה שידרו לו, מה הוא ראה, מה הוא חושב שהוא ראה, מה הלקחים שהוא הפיק. זה אנשים עם מסכות, ולכן הוא מתנהג בהתאם. בן אדם יוצא מדלת הבית, יוצאת מדרך הבית, שחקן תיאטרון הבימה. שחקן הוא שחקנית, זאת אומרת, זה כבר לא אותה אחד או אחד שהיו בבית. וכל השנה יוצא, אתה יוצא לשחק, לשים מסכה. אצל אישה, אתה רואה את זה בבירור, אם היא יוצאת, אז היא שמה את כל הצבעים, צבעי המלחמה. אז זאת אומרת, אתה יודע, מתאפרת, מתבלנדנת, משתחררת או משחורדינית או לא משנה מה, בגדים, עניינים, יוצאת למלחמה. זאת אומרת, והכל תחפושת. זאת לא אי אמיתית. זאת אומרת, אי אמיתית, בחורה טובה, תוך הבית, אבל מה, היא ראתה במסכים שצריכים ללכת עם הציצי בחוץ ולהיות בלונדינית, שפשופוני וכאלה, אז היא עושה את הכל באסווה ומסכה. אבל זה חלק מהדברים שקורים. אבל אני רוצה לקחת את זה רגע למקום הענייני. ותבינו מה העניין של מהותו של פורים, מה המהות שלנו בתוך המשחק הזה, או בתוך הרעיון הזה, או בתוך הזמן הזה. ועם זה נוכל להבין רגע את מצבנו ואת המצב בכלל. עכשיו, אז אני רוצה רגע לנגוע במצב בכלל. ממחר, מראש חודש, זאת אומרת, ראש חודש התחיל היום, אבל בוא נגיד יש מחר, שזה ראש חודש א' של אדר ב', מאחרי צהריים, מחר זה למד, וכבר היום, או כבר זה להם, יש תוכניות להם. בפרק ב', בתהילים, אנחנו קוראים, למה רגשו גויים? והשם ישחק למו, וילעג למו, וגם יצחק למו. זאת אומרת, קוראים כמה דברים. עכשיו רגשו גויים. עכשיו שימו לב למה שחיים אומר פה, אלו לא דברים של מה בכך. שימו לב. ולא, אני, מחר, בראש חודש, מי שמגיע להר ציון ומביא איתו, תקשיבו טוב, הסעוד, כתוב שבהמלכים ישבו לאכול לחם.
לחם זה שתי משמעויות. לחם זה בשר, לחם זה נקרא בשר, בארמית וגם בערבית, אבל לחם בקרה פשוטו, ויש כזה מקום שנקרא בית לחם, ויש בית לחם יהודה. וכשיושבים לאכול לחם, זאת אומרת, הלחם הוא לא של מאפייה עם 101, 105, 103. הלחם צריך להיות מאפה שאתם אפיתם בבית, או שהלכתם למאפייה מקומית שלא שמה את כל ה-E500 ו-E200 וזה, אלא מביאים מאפה טרי ושואלים את האופה, שזה בנוי רק מקמח, שמרים או מחמצת, שגם לא, מחמצת אין שמרים, עוד יותר טוב. הנה, מה שרבנו חיים כותב, רבי ניסי ניסים, אז הנה, למה רק שוגויים ולאומים יהיה גוריק? אז איך אתה הופך את זה, יהיה גוריק? כי היום יש לנו בעיה הרבה יותר רצינית. הממשל שלך הוא של גויים. הממשל עצמו הוא של גויים. יש לך ראש ממשלה שבחיים לא הניח תפילים ולא אמר שמה ישראל. ואם הוא הניח, זה כמו ששרה, לא שרה, השופט הזה הניח בגלל שהאיש יחסי ציבור, אמר לו להניח, שזה ייראה טוב לקהל שעוד חושב שהם עושים תשובה. זאת אומרת, אנחנו מוקפים בגויים, ואמרו כבר הנביאים, וזה אמרו את זה בריש גלי, מארסייך ומחריבייך ממך יצאו. זאת אומרת שתדע, מי שהולך להחריב ומכריז על החורבן, הוא ממך. הוא קודם כל ממך. הוא מגיע מתוך תוכנו. זה ראש הממשלה, זה הרמטכ"ל, זה שר הביטחון, זה שר המודיעין, וזה שר ההוא וההוא וההוא וההוא. כל אלה הם דברים שהם קורים בפועל, אבל אנחנו מתעלמים מהם. מתעלמים, אנשים, זאת אומרת, אלה שמקשיבים לשידורים וקולטים את מה שנאמר, יודעים מה קורה. אלה ש... ותדעו לכם, זה רוב הציבור. אני מדבר פה עם אנשים, שכנים, אנשים טובים, באמת, וכאלה, ואתה אומר להם, יש, ואתה אומר להם, תראו כך וכך. אז או שהם לא רוצים לשמוע, בדיוק כמו שהיה בחרטרונה, לא רוצים לשמוע, לא רוצים לדעת. כי למה זה מפריע להם ברצף המחשבתי היומי? מה פתאום שאנחנו מאוימים? מה פתאום שראש הממשלה או הרמטכ"ל יבגוד בנו? מה פתאום? אבל זה כבר קרה ממזמן, זה כבר 5 שנים קורה. בגדו בכם, בגדו בנו, בגדו בכולנו, הזריקו לנו זריקות רעל. היום גם הכי מטומטם שיש מבין שעבדו עליו. למה? כי הם בעצמם מפרסמים את זה. שכל המחקרים מראים שהזריקות האלה הורגות, פוצעות, שוברות. אז טוב, אז מי ששמע את השידורים מתחילתם ואת כל מה שאנחנו הקדשנו את חיינו בשנים האחרונות, אז הצלנו את חייו, והוא באמת יכול להודות לנו לפחות רק על הדבר הזה, כי עשינו את השליחות שלנו נאמנה. מה זה מספרי מעקב? על מי עוקבים? אני רק רוצה להסביר לכם משהו על מעקב. שנייה, סליחה שאני, בגלל שהיא רשמה. אתם לא צריכים לחשוש מכלום. היום יש אפליקציה שאתם יכולים אפילו להשתמש בה. אתם לוקחים תמונה של בן אדם, של מי שאתם רוצים, ושמים אותו באפליקציה. תוך דקה מראים לכם איפה הבן אדם הזה נמצא בפועל. למה? כי הכל מצולם. אם הוא יושב בתוך אוטו ונוסע על 200 לכיוון אילת, המצלמה אומר לך, הוא יושב בתוך אוטו לכיוון אילת. זאת אומרת, זו תוכנה שכל אחד נגישה, כל אחד יכול להגיע אליה. אז מה עם השבק וכל המבקשי טובתנו למיניהם? לא יכולים להגיע לך במעקב? זה לא צריך מספרי מעקב, לא צריך. זה איזה חרטות של הפיסטוק לסמן לעצמם, ואני לא יודע אם זה מגיע אצל כולם, אבל לפחות את מי שמגיע שלא יתרגש. אנחנו לא עשינו שום דבר רע. מותר לנו להגיד את מה שאנחנו חושבים. ואם אנחנו בעיניהם, מה שנקרא, את המילה הזאת, קונספירציות. זאת אומרת שקונספירציה במילה שהם המציאו, הרי מי המציא אותה? אילומינט זה לא מילה בעברית. זאת אומרת, בעברית, כל עוד זה לא, אתה אומר את השם הזה, אז אתה בעצם מזדהה איתם שיש כזה דבר. עם הצד השני, באותיות הכישוף של קונספי והלאה. זאת אומרת, אתה צריך להגיד עברית. אנחנו אנשי האמת. כל דבר שיוצא מהפה,
כל דבר שאנחנו מנסים להעביר זה להציל אנשים. כל עוד הם לא הכריזו, הם משנהגים כדיקטטורים, אבל הם עדיין לא הכריזו על דיקטטורה. הרי המהות אומרת דמוקרטיה, זאת אומרת שכל אחד יכול להביע את דעתו. עכשיו, אז אנחנו מביאים את דעתנו. טוב, אז אתם שם מסבירים את מה שעובד, בסדר, אז אין מה לחשוש מהם, כי אנחנו צריכים להבין, אנחנו נעקבים, ועכשיו אני רוצה גם להגיד לכם משהו שתהיו מאוד, אמרתי את זה בשיעור הקודם, אבל כדאי שהפעם תפנימו את זה ותכתבו את זה לעצמכם ותעבירו הלאה. יש עכשיו סיפור של חברת החשמל, מה שנקרא מתפצלת לכמה חברות. זאת מלכודת רצינית על החיים של כולנו. ולמה היא מלכודת? הם אומרים לך, תשמע, בוא נעשה לך 20-30% הנחה, תחליף את השעון חשמל, יכניסו לך ממיר הביתה. עכשיו בוא תבינו רגע. זה משתמש, הם משתמשים, כל אלה, במה שנקרא תוכנה בינארית. זאת אומרת, התוכנה בינארית, אגב, שם בצד, זה עבודה זרה מהמסוכנות שקיימות בעולם. זה התוכנה שקוראים לה בשפה של הכישוף, כאילו זה, הרי כשאנחנו אומרים בעברית, יא, יוד אי, איך הם קוראים לעצמם? AI, זאת אומרת שאם זה היה בעברית, זה היה יא. הם לוקחים את שמו של הבורא, אבל לא יכולים, אז הם משתמשים בשפת הכישוף, AI, שימו לב. עכשיו, אבל מה הקטע? הקטע הוא שכשהם בתוך הבית שלך, ואתה אנשים אומרים, שמה, 20%, זה משמעותי, אני אקבל 500, 600, לא יודע כמה, ואז הוא אומר, אני מרוויח פה. עכשיו, מה הם עושים? הם שמים לך בתוך הבית, עכשיו מה, מה יודעת התוכנה הזאת לעשות? בלי מצלמות, בלי מצלמות. היא נכנסת לך הביתה, דרך השקעים שלך, או דרך כל מה שנקרא, המנורות, לא משנה, אל תשאלו אותי איך זה עובד, אנחנו נגיע גם לנוסחה הטכנית איך זה עובד. זה בעצם, עם כל המערכות שהם התקינו, משתלב עם האנטנות שיש לך ליד החלון, או שיש לך במרכז הבניין, אם זה בית חדש, כי יש לך בכל בית מחויבת שתהיה צנרת ואנטנה של האנטנות המעקב, שהם קוראים להם אנטנות של חברות הסולולר. כן? אז עכשיו שימו לב. אז מה קורה פה? זה כי אתה אומר השם ישר. עכשיו תראו, מה קורה בעצם? הם יודעים להפוך את כל מה שנמצא בבית לתמונה. אם זאת לא תמונה ברורה, אז זאת אומרת, כבר אתה רואה שזה כלב, או אתה רואה, עכשיו, תמונה של איש. זאת אומרת, יש, אנחנו מכירים את זה עוד מהצבא, שהיו לנו מצלמות טרמיות, שהיינו נכנסים למקומות מסוכנים, היינו שמים מצלמה מאחורי הקיר. ואז יכולנו לראות דמויות שזזות. זאת אומרת, בשלב ההוא, הם היו כאלה בצבע כתום אדום כזה. מי שהיה ביחידות קרביות מכיר את העסק הזה. זאת אומרת שזה בתוך הבתים לראות אם יש מתוך מאחורי הבית. היום אחרי שבגץ נתן את ההוראה הזאת של נועל שכן ואסור לך להתקרב לבתים וגם זה מסוכן, אז המצלמות האלה קיבלו שינוי והן עובדות בדרכים אחרות שבהן מזהים תנועה או פעולה בתוך בתים, וזה גם עובד על אותו רעיון. אבל אז היה בהתחלה, אז היית בא עם מצלמות כאלה, שם אותם על חצובה או מצלמות, ואז אתה רואה אם יש תנועה בתוך הבית. עכשיו, מה זה עושה כאן? בתוך הבית הוא מראה לך מי נמצא. עכשיו שימו לב, כל אחד שקיבל זרק יד, אני יכול להוכיח את זה, קיבל את הזריקה, הוא משדר. יש לי תוכנה, אני יכול לשבת לכם בחדר, יהיה בו 10 אנשים, 8 הזריקו, הוא יגיד לי מי הזריק, כי אני את המספר שלו. זאת אומרת, עכשיו, בשביל לזהות אותו פיזית, לדעת שזה הוא, אז מה הם עושים? הם מזהים את המספר שלו עם מה שהוא נוסע על גופו. בדרך כלל, בן אדם נוסע על גופו את המכשיר טלפון, נכון? אז המכשיר הזה מזהה אותך. ואם לא זה, אז יש לך תעודת זהות ביומטריות, או כל ויזה, קופת חולים, בכולם יש שבב. השבב הזה משדר את הפרטים שלך, מסתנחרן עם מה שהמוזרק משדר בתוך מערכת הדם שלו.
ואז הוא יודע בדיוק מי נמצא מולו. זאת אומרת, המעקבים הם ברמה מדויקת, לא רק של לדעת איפה אתה, אלא מי אתה, מה אתה, למה אתה, איך אתה, וכל אלה. עכשיו, זה נוגד את כל החוקים שקיימים באותה חרת הדמוקרטיה. אבל אתם, הנה אני עכשיו משדר, צופים 20 איש. 20 איש צריכים להתעורר על החיים שלהם. למה אתם צריכים להתעורר על החיים שלכם? כי אתם צריכים להבין שהשתיקה שלכם היא מכשיר התאבדות של עצמכם והרצח של אחיכם. למה? כי כשאתה עולה לשמיים, אומרים חז"ל דברים פשוטים, שהסייג, זאת אומרת, שכל הסייג הזה של השתיקה שלך, כשאתה בחברה, זה חוכמה. עכשיו, איך אפשר להוכיח לאנשים שאני אוכל לייצר את זה בסרטים? בשביל לייצר את זה בסרטים, אני צריך אולפן, להושיב לידי פה על הכיסא, מומחה למה שאני אומר, לשלם לו על זה שהוא הגיע, לשים סרטים, אולפן. כמה עולה להחזיק אולפן? 50 אלף שקל לחודש, מינימום. זאת אומרת, ביקשתי שאנשים יתרמו, שלחו לי חי שקלים. עכשיו, זאת אומרת, מעטים אנשים שתרמו סכום רציני שאיתו אפשר להתחיל, אבל אני לא יכול להתחיל עם זה. זאת אומרת, אנחנו רוצים לתת להם את המלחמה האמיתית שהיא על להוכיח, כמו שאת אומרת, או להראות את הדברים. כל מה שאני אומר, אתם יכולים לבדוק אותו, כי הוא נמצא. מי שהולך, יש הרבה אנשים שכותבים לי בפרטי, אומרים לי, חיים, תשמע, אנחנו עוקבים אחריך שנים, לא אחד ולא שתיים, יש לי כאלה כמה עשרות, אם לא מאות. אומרים, אנחנו עוקבים ואנחנו בודקים את כל מה שאתה אומר, עד היום הכל בינגו. כל מה שאמרת הוא נכון. זאת אומרת, הדברים האלה הם קודם כל שתדעו, אני לא מוציא סתם מילים מהפה. אני עושה שליחות, אני עושה שליחות, זה שליחות רוחנית בכלל, שהיא לא, אי אפשר להסביר אותה במציאות. כשאני מקבל אישור, אז אני מקבל אותו. למשל, תראו, עלינו לפני שבוע להר הבית, לפני שמתחיל הבלגן הגדול שם. ואמרתי לאנשים לעלות, לא, עלו, הפסידו. מי שעלה, הרוויח. בקיצור, ואת השליחות הזאת קיבלתי מרבי ומורי ומי ששולח אותי לזה, ומי שלא שמע אז כדאי שישמע. אז ויש כאלה שראו, כל אלה שהיו איתי ראו את זה בפועל, בפיזי. וגם אפשר להביא אותם כעדים. אני שואל את עצמי, כי אחרי שעשינו את הסיבוב ירדנו למנהרות הכותל, ושם אני שואל את עצמי, אני אומר לרבי חיים, אמרתי לו, תשמע, אני עושה כל כך הרבה דברים, ואני פה, וזה רציני מה שאנחנו עושים פה. תן לי סימן ש... אתה פה לידינו, יש שליטה. כך אני מבקש בשקט לעצמי. כל פעם התשובות מגיעות בכל מיני כאלה. עכשיו, אני לא גומר לסיים את השאלה. אני מסתכל לצד ימיני, זה היה בתוך אולם כזה שם, איפה שהם עושים את ההרצאות שם. אז מה קורה? אז אני רואה לימיני עומדת ביתו של חיים כהן החלבן ולברכי הנכדה שלו. זאת אומרת, אם מישהו צריך עוד אישור להבין שהכל מתוקתק על הסיקונדה, על פי תמילבת, איך זה יכול להיות? אני שואל, היא נמצאת לידי, הבת שלו והנכדה שלו ממש מתחת הברכיים שלי. ואני מסתובב אליי ואומר לה, תשמעי, הרגע אני אומר לאבא שלך, שתן לי סימן שאתה פה, כי אני עושה את השליחות שלך. אז הוא פתאום שלח אותך ואת כאן לידי, איפה? במקום הכי קדוש בעולם, במנהרות הכותל. זאת אומרת, שהדברים האלה, קודם כל, אני אומר לכל מי ששואל, תבדקו אותי, כל מה שאמרתי, כל מה שהוצאנו מהפה, הכל, הכל, אבל הכל קרה וקורה. שימו לב, לפעמים זה לוקח תזוזה של זמן, כי אני לא מתנבא פה. אני רק יודע שזה התהליך. יש דברים שמתבטלים וטוב שכך. מה מבטל אותם? הכינוס הזה בהר ציון. נראה לכם איזשהו משהו פשוט, אבל תדעו דבר אחד, ופה אני לוקח רגע, אמרנו, המהות של פורים, כדאי שתבינו אותה בתוך הרעיון הכללי שבה. אני אומר לכל אלה שנמצאים, אני משדר משני מקומות, מאתר מערך, ממפתח הגאולה, ומאתר הרגיל של חיים עיקר, מציע לאלה שנמצאים פה, כי אני לא רואה את התגובות שלכם, אז אני מציע שתעברו ותרשמו מפתח הגאולה,
באתר בפיסטוק, ואז תראו את השידור יותר לרוחב, וגם אני מניח שיותר יהיה לי קל לענות לכם, אני אומר לרחל, אברג'יל ולכל מי שנמצא שם. תעברו למפתח הגאולה שמערך אותנו, פה הם חוסמים אותנו, הם עושים את זה רק במאונח, הם עושים הרבה בעיות, פעם שעברה סגרו לי את השידור כמה פעמים, בדרך לא משנה. כרגע אנחנו כאן, אז אתם יכולים להצטרף לכאן. תראו רגע, עכשיו, בגלל שאנחנו בפורים, ואני חייב להסביר את זה, שנוכל להבין יותר בקלות את העניין עצמו. אז קודם כל, מבחינת ההערכות שלהם, מה הם רוצים? הם רוצים להציס פה את כל המערכת. ההצסה אומרת שמצרים, ירדן, סוריה, סעודיה, איפה תעשו אנשים עכשיו ל... לא כדאי להגיד את השמות שלהם בכלל, למלונות שלהם, לשטויות שלהם. כל הארצות הערביות, כולם התאחדו כבר, הם כבר, יש להם תוכנית, לקום על מדינת ישראל. הם מתכננים את זה. יחד איתם יש לך את הג'ונג, אם תורידו את הנון, זה גוג. זאת אומרת, זה אותו דרום קוריאה. יש לך את איראן, יש לך את לבנון, יש לך את כל אלה. עכשיו הכבשה הזאת בין ה-70 זאבים נמצאת עכשיו בשיא השיאים של התוכנית שלהם. זאת אומרת, הלילה הזה זה מועדי הביצוע שיזוזו עד זין לאדר, זאת אומרת יום הולדתו של משה רבנו, עד 14 לאדר, זאת אומרת עד י' ועד יום למחרת. עכשיו, שימו לב, זאת אומרת, המתקפה צריכה שתהיה לה סיבה. הם ינסו, הם עצמם, זאת אומרת, בשיתוף אלה שבעצם גרמו לטרייל את כל ה... תראו, מי שקצת חכם מבין, יש לחיל האוויר מעל רבי שמעון בר יוחאי בסיס מסוים שבעצם מגן על הצפון. בשעה אחת, בדקה אחת, נמחק הבסיס, אתם לא יודעים את זה, נמצא במירון למעלה, נמחק הבסיס. זאת אומרת, הם רצו לך, רוצים להראות לך, אז אם בדקה אחת מחקו את כל מה ש... כמה שנקרא, קראו לו זה העיניים של הצפון, מחקו לך את העיניים, אז איך מחקו לך את העיניים בדרום? איך פתאום המצלמות לא עבדו? איך כשרצחו 52 איש במירון, ניתקו את המצלמות? זה מישהו מבפנים מנתק, זה מישהו מבפנים מתכנן. עומד הזמר יעקב קובי פרץ, לא משנה איזה מי, מגיע בהתנדבות על חשבונו, מביא את הנגנים, רוצה לשמח חיילים. ואז הוא אומר, הוא בא להגיד, יש לו שיר כזה, אתה יודע, לעשות אקשן, למחוק את עזה, שכל הרשעים, עמלק יישרף, או דברים כאלה שכולנו מתים להגיד אותם, ובטח לשיר אותם, והיינו צורכים את זה. סגרו לו את המיקרופון, סגרו לו את הרמפולים, סגרו לו את הכל, אמרו לו הוראה מלמעלה, אתה לא יכול לשיר מילים כאלה, אתה בסיכון שעוד אפשר לתבוע אותך. תקשיבו טוב, זה קרה וקורה כרגע, אתם שותקים, אז אתם נתתם חותמת מותר. מי זה בגץ? מי זה הקוץ בתוכס הזה? מי זה ראש הממשלה? זה כמה אנשים קטנים, תבינו, קטנים. כאלה קטנים. אבל כשאין לכם קול, ואתם לא מרימים קול בצורה חוקית, אל תשכבו לי באיילון. אתם צריכים, מה זה צריכים? חייבים בשביל לחיות. זה כבר להתחיל מאחר תרונה. לא ועידת או ועדת חקירה שלהם. יש מספיק אנשים ישרים בארץ, בארץ הזאת. קחו אפילו אחד כמוני. אני רוצה לעמוד בראש ועדת חקירה. למה אני לא יכול? מה אני שונה מהאינטליגנציה של הביוב או של כל אחד מאלה? אני בטח יכול. אבל זה לא, זה אומרים, תדעו, זה אומרים שיש כזה דבר בפסיכולוגיה, פרטיטורים, תשמע, תדע. אף אחד לא יכול לעשות לך אלא את מה שאתה נותן לו לעשות לך. זאת אומרת, בצד הפשוט של הדברים, הם לא יכלו לעשות לך את זה. אבל זה שאתה שולח חיילים, זה אחיך, זה הבן שלך, זה אחותך, זה לא משנה מה, להירצח,
אז אתה שותק. אתה שותק. אתה נותן להם, אתה ראה. ראיתי איזושהי קריקטורה כזאת, שמטוס נופל, ככה, ואז ההודעה אומרת, הקברנית והזה של המטוס, נופל למטה וצולל למטה. ואז יש למטה, אז אומרים, טוב, תחליפו את הצוות הרזרבי, כאילו, הקשר, אומרים לו, אנחנו נוחתים, מתרסקים. אומרים לו, תחליף את הצוות הרזרבי. יש צוות שיכול לבוא לחלץ אותם וליישר את המטוס, כי אלה איבדו שליטה על המטוס, ויש צוות. אז בקריקטורה זה נראה יפה. רואות המטוס צולל למטה, אז הם אומרים לו, כל מה שאתה עושה, אומר לו בקשר, תחליפו את הצוות ותישרו את המטוס. אז זה בדיוק מצב שלנו, אנחנו נמצאים עכשיו במה שנקרא, להעיף את עצמנו לקיבינימט, ולא מחליפים את הצוות. זה שאורה להוריד את המצלמות, לחסל את התצפיתניות, לחסל את החיילים, הוא עושה את זה כרגע, הוא ראש המודיעין, הוא ראש הצבא. למה אתם לא מבינים דבר כל כך פשוט? למה אתה לא עוצר? מה זאת אומרת לא עושים ועדת חקירה באמצע מלחמה? תעצור את המלחמה. למה מה קרה? זה כולה עיר בעזה. מה זה פה? מדובר על סוריה? על איראן? מדובר על עיר מאפנה. מה בא לעצור? אתה חושב שהחטופים חיים? אתה טועה. אני אומר לכם, ממידע שאני מקבל, גם אם הוא חי פיזית, הוא לא חי יותר. כי אם תראו ותשמעו מה עשו לאנשים האלה, אז תבינו שהם לא יכולים לחיות. זאת אומרת, הוא יכול לעמוד לידך, אבל הוא לא חי פיזית. זאת אומרת, אנחנו מתפללים, אנחנו רוצים שלא, חס וחלילה, יקרה לאף אחד. אז מה, אתה הורג אלפי חיילים בשביל... יש חוקים בתורה. מתי הולכים להציל אנשים? מתי זה נקרא פדיון שבועים? אתה לא הולך לבדות שבוע כשאתה הורג 5,000 ופוצע 20,000 בשביל לחלץ 200? להתעורר רגע. אז עכשיו... אז אם הגיע לך אליהו הנביא, אז אנחנו במצב טוב. יש חלומות שמגיעים מתוך רצון, מתוך עניין שאנשים רוצים להזדהות עם המחשבות שלהם. אז זה מופיע להם בלילה. זאת אומרת, אומרים שתדעו, אם את באמת תקלה לך אליהו הנביא, אז כתוב, אשרי מי שנגלה אליו אליהו הנביא. עכשיו, אליהו הנביא בדרך כלל נגלה לא בחלום, הוא נגלה פיזית. עכשיו אני רחוק מהמציאות. בוא תסביר לי למה אני רחוק מהמציאות, אם אנחנו עדיין מנהלים. אם הכל נכון, אז למה אני רחוק מהמציאות? אתה מדבר על המציאות שצריכה לבוא ולשנות. אז רק שימו לב. קודם כל שתבין. הדברים שאנחנו נמצאים בהם, אני מסתכל על ההווה. עזבו רגע את העבר. אני לומד מהעבר על ההווה. עכשיו, מה אתם למדים? שקודם כל, תיכנסו רגע לכל התסריטים. הנה, אסי הגיע, אסי משגר, אנחנו כבר בחלל החיצון, כל הכבוד לאסי שהגיע. אתה בארץ, נעלמת לנו לתקופה. בקיצור, כי אסי הוא המשגר האולטימטיבי. בקיצור, שנבין רגע את המערכות. קורים פה דברים במשך כמה שנים. נתחיל בזה שממציאים מגפה שכולם רואים שאין מגפה. עכשיו, ומזריקים לאנשים בשביל פיצה, אסי זה נחל, כן? נחל האסי, שגם אותו גזלו. עכשיו, מגיע, אתם רואים ואוספים את כל הנתונים מאז שהכל השתבש פה לאור היום. זאת אומרת, קודם כל היה משובש. אני ראיתי את זה בפן האישי, אתם גם ראיתם. לקחו חייל מתוק שעשה את תפקידו בדיוק כמו שצריך. מחבל תקף, ירה בו, וידה הריגה. כל הארץ רואה את החייל שבמקום להעלות אותו, לעשות אותו גיבור המנידה המסריחה הזאת. הפכו אותו לפושע. כשכולם שותקים, איך יכולתם לשתוק כשהבן אדם הרג מחבל שתקף אותו?
זאת אומרת, ועכשיו אתה קורא את התחקירים בערוץ הממלכתי, אתה קורא מה קורה, מה עושים למחבל. מחבל הורג אנשים. קודם כל, השם יברך אותך, אילנית, על כל מה שבישלת. כל מי שמבשלת, מבשל למחר, שכרו בשמיים, זה משהו לא יתואר, תדעו, מיוחד בעת הזו, מיוחד בזמן הזה. עכשיו תראו, איך יכול להיות? אני שואל אתכם שאלה, אתם רואים את הדברים האלה. זאת אומרת שבית משפט בישראל, בכלל שופט חייל, והמפקדים שלו לא מגינים עליו. אבל עזבו אותם, אתם, הקהל הישראלי, כתוב פרשת ויקהל, למה אתם לא מתקהלים? ולמה אתם לא שואלים? אז כי כל אחד מה? מוזרק? נמצא בבעיות שלו? אז אם אתה נמצא בבעיות שלך ואתה לא רוצה לצאת מהן, הבעיה שמחכה לך, כי הקדוש ברוך הוא אומר, אין מענישים לפני שמזהירים. זאת אומרת, הוא מזהיר אותך, הוא מראה לך, הוא אומר לך, תשמע, אנשים חוטפים זריקות, מתים מהזריקות. ואתם יודעים למה כל המלחמה? כי בתקופה הזאת, הזריקות הולכות להשפיע, וגם ניתן לשלוט באנשים המוזרקים. הם חיכו לרגע הזה, ועכשיו, אני אמרתי את זה, כמי שיכול לעקוב אחרי השיעורים, אתם יכולים לראות. אני אומר לכם, אני אומרתי לאנשים, הם מתכננים מלחמה, והמלחמה הזאת רק תלך ותגדל. אם אתם חושבים שבעזה זה מלחמה, אז אתם עוד לא הבנתם כלום. כי עזה זה רק עיר. בואו נבין רגע, צבא שיש לו חיל אוויר, שיש לו יכולות של צבא אלקטרוני, של צבא כימי, של אטום, וצבא סדיר, ויש לו מילואים, ויש לו מכשירי... כל מה שצריך שיהיה לצבא, בעזה אין צבא. בעזה אין אפילו הליקופטר, אין אפילו מסוק. בעזה יש ילדים עם RPG. ורק מטומטם, שיהיה הרמטכ"ל הכי מאותר, והמחמוד ברח הכי מאותר בצהל, עם הכי הרבה חרטות של צלשים, הוא מטומטם לגמרי, כשהוא מכניס, לא מטומטם, הוא רשע, מרושע, כשהוא מכניס חיילים תיאורים להיהרג, הוא יודע שהם ימותו. ותדעו לכם שיש 15 או 20 אלף פצועים, זה יותר גרוע ממת. למה? אין לו רגל, אין לו יד, אין לו איברים, אין לו כלום. כמה צריך עכשיו? הוא בכלל יחיה? אז בואו תבינו רגע, זה הכל הזרות מלמעלה. עכשיו, כל הפוגרום הזה שעשו לעם ישראל, למחרת עזה יכלה לא להיות. אף אחד לא היה הולך איתך חשבון. אבל זה מתוכנן נגדך. למה עזה יכלה לא להיות? סגור את החשמל, זהו. סגור את המים, את החשמל. שבוע אין עזה. אתם לא מבינים את זה? תציפו אותה במים. יש לכם היום מכשירים, את כל הטכנולוגיות ארפ. תציפו את העננים שאתם מרסים לנו את החיים, תרסו להם על תנשמה. מה הולך פה? תבינו, איפה הבעיה? השתיקה. השתיקה, אתם שותקים. עכשיו, זה שאני, עכשיו, חלק מהשתיקה, אני אומרת, שמה, יש לי את הכוח להציל עוד מאות אלפי אנשים. כי אם שידור כזה, באותם מילים, כמו שהוא כרגע, מגיע עכשיו לחמישה או עשרה מיליון, מתוכם 10% מינימום, אם לא כולם, מתעוררים. אתם יודעים מה צריך לעשות ששידור כזה יגיע למיליונים? לשים כסף. במיליון, 2 מיליון שקל, כל המדינה רואה את הסרט הזה. חד וחלק. אתה שם שלטים בכל הילון, שלטים באוטובוסים, כנסו לראות את הסרט, מה הוא מדבר. אבל ביקשתי מאנשים, תתרמו. אנשים שואלים אותי אם יש הסעה, אם אני ארגנתי הסעה, לקחת אותם מהבית להר ציון. לא מספיק שכאילו, אני בקושי יכול להזיז את עצמנו ממקום למקום, להגיע לשם, אז אני יכול, הרי אני לא ממסד, אנחנו לא ממסד, אין לנו את היכולות, אנחנו מבקשים תרומות, מבקשים מחצית השקל, מבקשים תעזרו לנו, מבקשים תזהירו מעשרות. כמה אנשים, תסתכלו, יש פה עכשיו 50 צופים, 40 מהם לא סופרים אותך. אין מה לעשות. אני, עכשיו, כשיש 1,000 צופים, או יש 2,000 צופים, יש לך קבוצה, אני אקרא את חיים, יקרה קבוצה, יש בה 1,500 איש, אני חושב, לא יודע כמה, לא סופר.
אולי שניים, שלושה תרמו. אז סבן, מה אתם רוצים? זה השתיקה שלכם. אתם חלק מתוך הסיפור. קודם כל, שתדעו, לא כולם מוזרקים. יש, ברוך השם, גם אלה שהוזרקו ולא הוזרקו בחמש זריקות, אז לפחות חלק מהם זה, יכול להיות שזה זריקות סטטיסטיות, מה שנקרא פלצבו, וחלק מהם זה זריקות שעוד לא השפיע, כי כל מה שעובד על האנשים זה בעצם, גם לפני הזריקות, זאת אומרת ההתערבות בתוך המוח, שזה מספיק שאתה מחזיק טלפון ואתה מדבר איתו ליד הראש, אתה כבר יש לך שליטה מוחית, במיוחד אם אתה ילד, במיוחד אם את אישה, וגם אם אתה גבר, אתה לא כל כך פתור, אבל אצל אישה, זה, אני אסביר לכם עוד פעם למי שלא מבין. יש מעל, מה שמגן עלינו מהבריאה זה נקרא בצלם אלוקים עשה אותם. זאת אומרת, חוץ מהגוף שאתם רואים יש צלם. צלם זה בשפה, אחד מהפירושים, זה גם ההילה הסובבת את כולנו. כל אחד מאיתנו יש הילה. ההילה הזאת, היא בעצם מה שמגינה על המוח, כי המוח שם יושבת הנשמה, כי שם יושב כל הסיפור של הידע, המידע, הרגשות שלנו, הפעולות שלנו, וכל מה שאנחנו עושים בא מהמוח, מהנשמה. עכשיו, בדרך כלל, כשהנשמה, במקרה הזה, או הגוף, הנפש, מותקפים, מותקפים כי יש דבר שנקרא תדרים. תדרים ברצף מסוים עובדים על המוח. כשאני אמרתי לכם, לכל מי שיש טלוויזיה בבית, וממיר, וראוטר, אמרתי את זה מזמן, אולי צחקתם על זה, אבל אתם צחקתם מהמכשיר שרוצח אתכם. כי הדבר שבעצם עושה, ואתם לא מבינים את זה, כי אתם לא מכירים מה זה מלחמה אלקטרונית. מלחמה אלקטרונית משפיעה על הגוף הביולוגי שלך, בשפה שלהם. זאת אומרת, איך היא, אני יכול להוכיח את זה, יש לי סרטים, יש הכל. סוברת, היא שאלה אותי, למה אתה לא מראה את זה בהוכחות? אז קודם כל, אם זה סרט שלא אני עשיתי, אני צריך לשלם עליו זכויות יוצרים, או לקבל רשות לשדר אותו. זה אחד, שתיים, זה עולה כסף, הכל עולה כסף. שתיים, להביא עורך, שלוש, להביא אולפן, ארבע, להביא הפצה לסרט הזה, זה עולה הרבה כסף. כמה התחננתי, כמה ביקשתי, כמה אמרתי, תתרבו, תעזרו, תתנדבו, במקום להתנדב, התנדפו. זאת אומרת, אז כל, אני לא מקטר, אני מבין שזה אין זכויות ומשמיים לא רוצים שתהיה. עכשיו למחשן, מחר, מי שעולה להר ציון, ואני חשוב לי מאוד להגיד לכם את זה, אני אחזור לנושא הזה של השינוי הביולוגי דרך האמצעים האלקטרוניים, אבל אתם יודעים, אני אמשיך עם זה, אחרי זה אני אחזור. האמצעי האלקטרוני שמשדר עליך תדר, תקשיבו טוב, ברגע שאתה לא רואה את הכחול של השמיים, ואתה רואה את האפור שחור הזה, אתה באופן אוטומטי חסר לך את אור השמש שהיא בכנפיה מרפאת. עכשיו, תשאלו מה אין בורא לעולם, איך הוא נותן להם לעשות את זה? אז הוא נותן להם כי עם ישראל יידרדר, ירד למטה, ואין פוצה פה ומצפצף, לא ביקשו ממך, שתעשה כלום, תמחה. כלומר, תמחה את זכר המלאק, כי לקדוש ברוך הוא יש חשבון איתו. תמחה את המלאק. המלאק זה הספק. אתה יכול לבוא להגיד, שמה, למה אתה ככה? למה את ככה? אתה יכול להגיד, אף אחד לא עושה לך כלום. אילו, הזריקות זה שקר, הרגו אתכם. תגיד, אתה מפחד. מי, תראו, רואים שלבית השם, נהלך ברגש. מי שחושש, אני, תראו, כמעט רוב הזמן שלי נמצא בירושלים. ואני בא מרחוק, אני לא גר שם. לפעמים הייתי חלק מהזמן, ישן שם, אבל לא בשנה האחרונה. ואני אומר לכם, היו התראות, ראינו את כל זה, הכל שטויות במיץ עגבניות. אני לא חושב שיש מקום בטוח בעולם יותר מהר ציון. אני אסביר לכם למה. הר ציון, מי שיגע בו, קודם כל זה חצר בורא עולם. עכשיו, והוא מזמין אותנו. יש לנו הזמנה מדוד המלך. אם יש צרה, מה אתם מפחדים? הרי הצרה תגיע אליכם הביתה הרבה יותר או הרבה לפני. שכחת, יאללה, שלפני שבוע, שבועיים, חודש, היו לכם אזעקות משעה 5 עד שעה 10, 12 בלילה, וכל הפחדנים רצו למקלטים במופע זיקוקים, אז זאת אומרת, אז זה לא היה התראות. אז ממה אתם מפחדים? להגיע לדוד המלך, לבורא עולם, לבקש תחנונים על עם ישראל?
טוב, בקיצור, אל תשאלו שאלות כאלה של למה. הכל לפי מצב העם. מצב העם, העם הוא נמצא בהידרדרות, גם רוחנית, ותראו, מספיק שאתה קם בבוקר, או במשך, אתה חי 30 שנה, 40 שנה, 50 שנה, 60 שנה, 100 שנה, זה מה שאתה חי, איך אתה מוכן להגיד את השקר? שיש כנסת. הרי תראו איך מהנדסים לך את התודעה. תקשיבו טוב. הרי אם אתה אומר שאתה והלכת לבחור לכנסת, זאת אומרת, אתה מאמין בשקר הזה. עכשיו, למה הכנסת היא שקר? קודם כל, גנבו שם של חזל של השכינה הקדושה, כנסת ישראל. תגידו, הביוב הוא חזל? דרי הוא חזל? כל ה-120 מופלצים שם, אחד מהם יש לו איזה חוכמה של מישהו מחזל, אז הוא לא כנסת ישראל, זה השקר הראשון. שתיים, כשהלכת לבחור בחטאיך או בחטאינו או בטיפשותנו, איך לא הבנו, איך אנחנו לא מבינים כרגע את השקר הגדול? כנסת, כותרת, זה לשון כינוס. אחדות. מה יש בכנסת, בבניין המגעיל הזה? מה יש בו? חוץ מפירוד, פירוז, פילוג ומפלגות? עכשיו תבינו, אז זאת אומרת, זה השקר. כנסת, בפנים מפלגות. הלו, שקר, תתעורר. כנסת, כינוס. מה יש בפנים? ההפך. אז רגע, למה אתה לא התעוררת רק מזה? לא אמרתי את זה הרבה פעמים. אבל תתעורר עכשיו, בסדר, לא התעוררת. היית על טריפ, לא יודע איפה היית. היית על איזה אונייה. אבל למה לא התעוררת? למה עכשיו אתה לא מתעורר? עכשיו, בשביל שנוכל להבין יותר את המציאות הקיימת, שוב, אני אומר לאלה שנמצאים בשידור, באתר הרגיל, תעברו לאתר מפתח הגאולה, ואז אפשר לראות את מה שאתם כותבים, קשה לי להתייחס למה שאתם כותבים, כי אני לא רואה את זה, צריך לשים משקפיים. עכשיו, אבל פה אנחנו לא באנו לקטר. מכיתור לא יצא כלום. אנחנו לא צריכים לבוא עכשיו ולהגיד, אנחנו צריכים לשנות. לשנות מצב בעם ישראל הוא קודם כל להתאחד. האחדות היא הולך לקרות. אני אמרתי שהולך לקרות, אבל תדעו. את לא צריכה להיות בעצבות, כי תבינו דבר אחד. מה שעושה השם, עושה אותו לטובה ולברכה. אולי כרגע זה נראה לך לא טוב. אמרתי, כשהוא אומר, כתוב, כל אשר עושה השם. ולטובה. טובה זה לשון עתיד, לטובה בעתיד. כרגע, מה, אנשים מתים, אז זה טוב? לא, זה לא טוב. אבל בעתיד, הרי תדעו, כשצמח הוא עץ או פרח, הקדוש ברוך הוא ברא ביצירה שלו בעולם, שבשביל להחליף או בשביל ליצור מגרעין צמיחה, חייב להרכיב. הצמיחה של עם ישראל באה מתוך שואה. הייתה מורכבת אחרי שהפכו את כולם לשלדי אדם וחיסלו אותם, הקדוש ברוך הוא בא והצמיח בצורה פלאית, שאנחנו מסוגלים לעמוד כאן ולדבר. אין כוחנו אלא בפינו, בפה שלך ושלך אתה יכול להפוך עולמות. ועכשיו אני אומר לשרה הילד, בבקשה, תעשי את מה שביקשו חזל. כשנכנס אדר, ועכשיו נכנס אדר ב', תרבו בשמחה, מרבים בשמחה, כי תדעו, העצבות, הדיכאונות, ההרגשות, כל אלה הם קודם כל תוצאה שאין שמיים כחולים ושהעלאת התדרים שמפגיזים לנו את המוח. עכשיו, אם את, כמו שהיא כותבת, לוקחת, דווקא ברגע הדיקי, דווקא ברגע זה ישר שימי שיר שאת אוהבת ותקפצי. אני רוצה ללמד אתכם משהו קודם כל
על העניין של אני אומר למירה, כל מה שכותבת זה נכון, אבל אני רק יגיב לה, כי זה, תראו, זה, עכשיו שימי לב לתשובה, ושימו לב למה שאני אומר. תראו, בגלל שזה פורים, ובגלל שזה הזמן, באמת זה הזמן, אתם תראו את זה. אני עכשיו משדר, בעזרת השם, הולך להיות מה שהולך, זה לא מעניין, כי אתה חי את היום. אנחנו לא בחרדה על מחרתיים. היום עבר, הלכתי לישון, קמת, הידיים שלך מתפקדות, אתה יכול לשתות, לאכול. היום של הקדוש ברוך הוא, עולם מלא. תהיה שמח קודם כל שעברת את היום הזה ותחכה למחר. מה אתה מעסיק את עצמך לחרדות מה יקרה בעוד שבוע? בסדר, יש סימנים. אבל הנה, היא כותבת לך, אומרת, תראי, קשה לאחד את האנשים. מי כמוני יודע את זה, מירה? מי כמוני שמנסה לאחד אנשים? ועכשיו תראו, אני עכשיו אגע במהות של החג ותהיו קשובים. מה זה פורים? פורים זה חודש הגאולה. חודש הגאולה, עכשיו אנשים יגידו לך, מה זה גאולה בכלל? הם לא יכולים להבין בכלל על מה אני מדבר על גאולה. זאת אומרת, הם עסוקים בסחירויות, במשכנתות, ברפורטים, בשופט, במשפט, בחיים בין בני הזוג, בעיות עם הילדים, בעיות רפואיות, בעיות עם ההורים. כל הזמן מעסיקים אותם. אז קודם כל, דבר ראשון, כשיש גאולה, אין יותר להתעסק בכל הדברים המעצבנים האלה. זה דבר ראשון. אתה לא רוצה לצאת מזה? דבר שני, בגאולה לא מתים יותר. זאת אומרת, מה זה לא מתים? נכון שאת עכשיו מכינה את עצמך לפנסיה, אתה מכין את עצמך לפנסיה, אולי אני אהיה זקן, ביטוח רפואי, פיליפיני מצד ימין, עגלה מצד שמאל, אבל אתה חרת בר, אתה לא כלום. ואז, בתוך כל הדבר הזה, אתה מבין שיש מצב כזה בהבטחה אלוקית, אומר לך, תשמע, אני רוצה יותר ממך להביא לך גאולה. ואז, נותן לך, זה חלק מהגאולה, זה שבת, נכון? עכשיו, אז הוא אומר לך, תראה, אני רוצה לעשות לך שבת נצחית. רוצה לתת לך שכל יום, שאלו גם חכמים, אמרו, תגידו, לא ישעמם לנו בגאולה? הרי אם הכל יהיה טוב, אז הוא אומר שלקדוש ברוך הוא שהמפיק הכי גדול בעולם, יש לו תוכנית רב שנתית, על פי שנתית, לתת לך לשמוח מהבוקר עד הלילה. אז תבינו, מה אתם לא סומכים על בורא עולם? כשהוא רוצה לשמח, תזכרו רגע בימים השמחים שהיו לכם. אין אחד שלא היה לו פה ריגוש, אהבה, הצלחה, שמחה, לידה, ברית. אין כל אחד יש לו את השמחה שלו, ותמיד השמחה מגיעה מתוך כאב. כשאתה רוצה ילד, אז יש כאב. קודם כל למצוא בעל טוב, שתיים, זיווג, שלוש, כל מה שבדעי עובר עד שמגיע הילד, וכמה סבל לגדל אותו, לך תרוץ באמצע הלילה, תביא לו זה, תביא לו שם, תעשו שם, תלכו לכאן. מי שגידל ילדים יודע בדיוק על מה אני מדבר, אבל השמחה שילד אחד קטן, מחבק אותך, ומנשק אותך, ומצחיק אותך, זה רגע שאם תגדיל אותו, זה השמחה הכי גדולה של החיים שלך, או שלך. אל תגידו לי שלא. עכשיו, אז אין אחד שלא היה לו רגע של שמחה, עכשיו, זאת אומרת, יש כאן מצב לדכות אותנו. אנחנו לא מבינים שאנחנו פותחים חדשות, אתה נכנס לתאום הדיכאונות. ולכן הדברים האלה שמעלימים, אומרת, שמע, והחדשות מדכאות, הם לא ידעו לך זה. קודם כל, כשאמרתי לכם, תמיד תהפכו את האותיות. חדשות, תחשוד. כשיש חדשות, אותיות תחשוד. מישהו פה עובד עליי, מישהו פה רוצה להוריד אותי, מישהו פה רוצה לעשות לי דברים לא טובים. תתחילי לחשוד, תתחיל לחשוד בחדשות. כי עכשיו תראו, כל החדשות שאנחנו סובבים אותנו, זה יכול להיות ביטאון של מקום העבודה שלך, זה יכול להיות של הכי חרדים שיש, זה יכול להיות כל חוברת, כל פלייר שאפילו מחלקים בבית כנסת, עובר צנזורה. והצנזורה אומרת שזה החדשות. הם רוצים שהם
יהיו אלו שמחליטים איך לדכא אותך. וכמה שאתה יותר מתמכר לזה, ואתה לא שם לב, אתה קם בבוקר חצי מסלול, שטפת פנים, דבר ראשון, אתה הולך לחפש את הטלפון שלך, החכם. זאת אומרת שהטלפון יהיה חכם, אתה נהיית טיפש. זאת אומרת, מה מעניין אותך? מה היה בחדשות? תבינו, זה דבר שאין לך שליטה עליו, וזה כל האנשים כמעט. אני עובר, אמרתי לכם את זה, מי ששמע שיעור הקודם, אני רואה אנשים, אני יודע להבחן ולנתח. אתה רואה אנשים במקומות ציבוריים. אנשים עכשיו הלכו, וראיתי את זה, סיפרתי, אני אספר עוד פעם למי שלא שמע. אני רואה זוג, הזמינו בשולחן, באמת איזה, יש מסעדות יצירתיות כאלה, מביאות לך על השולחן שתי קומות, אתם מכירים את זה? כאילו שתי קומות, בקומה השנייה מתוקים, בקומה השנייה מלוכים, כל מיני כאלה. אתה רואה זוג, באמת, השף, המעצב, והם משלמים על זה הרבה כסף, השקיע לעשות לבן אדם חוויה קולינרית, מה שנקרא, חוויה של משתה המלך. עכשיו, שתיהם יושבים אחד מול השני, אתם רואים את השולחן, באמת, באמת, צריך, עכשיו, הוא והיא, זאת אומרת, הוא עם הטלפון שלו והיא עם הטלפון שלה. עכשיו, קודם כל הם אחד בתוך, פתאום נזכרו שהשולחן התארגן נהיה יפה, שתיהם מצלמים את השולחן, ושתיהם אבל כל אחד בעולם אחר. הם לא מתקשרים ביניהם, הם מתקשרים בתוך הטלפון שלהם. זה גניבת שכל, זה... זאת אומרת, אתה יודע, רואים שבארצות הברית או בכל מיני ארצות בעולם, הנוער אמר, לא רוצים יותר טלפונים חכמים, אין לנו מי לדבר כבר. אליך אם אנשים איבדו את השכל, את הדעת, אני אומר לכם, תראו, אם אתם משתמשים בטלפון הזה לשמוע את השידורים, תחברו אותו אחרי השידור, או שתעבירו הלאה, ואחר כך תקחו טלפון טיפש. אין לכם מה לחפש שם. כי אם אתה הולך, כי פה, לא שאני נותן לעצמי שום דבר, אני בסך הכל, יש לי שליחות, והרצון שלי הוא להציל כמה שיותר אנשים. כמה שיותר אנשים יבינו את נקודת המוצא שלהם, ולא באו לפה רק לאסוף מידע, אלא באו בשביל לעשות שינוי לעצמם בחיים. השינוי לעצמם בחיים זה קודם כל שניתן, אני אומר למירה, שקודם אמרה, שאני רוצה לייצר סוג של תחילת קהילה. תחילת קהילה שלא נמצאת רק בשידורים. כשאני מדבר על אולפן, אז דבר ראשון, אני אומר, כולם מגיעים למקום הזה. קודם כולם. עכשיו, כשאני אומר לעלות להר ציון, אז כולם מגיעים להר ציון, ובמיוחד בראש חודש. עכשיו, אני אסביר למה. ותכף אני אסביר רגע את המהות של פורים, שהתחלתי להגיד, למה אנחנו נמצאים בתקופה כזאת, וכדאי מאוד שתקשיבו קשב. שימו לב איך נפתח פורים. הרי, קודם כל, הסיפור מתחיל שיש משתה. אז תדעו, אומרים לכם פרקי אבות, כל העולם שאתה נמצא בו, זה משתה אחד גדול. זה סוג של מסעדת ענק. מה אתם עושים כל החיים? אוכלים ומוציאים את מה שאתם אוכלים. זאת אומרת, מה יהיה הסיכום? לזה באת לעולם? לזה באת לעולם? זאת אומרת, לאכול, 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 לשתות? אז הוא אומר לך, למה אני אוכל ושותה? הוא אומר, שיהיה לי כוח לעבוד. אז מה רגע? אז יהיה לך כוח לעבוד, למה? שיהיה לך כסף לקנות, לאכול ולשתות. זאת אומרת, אז זה רוטינה לא נגמרת. באתי לעולם, לאכול ולשתות, הרי כשאתה מגיע ל-120, אז כל מה שאכלת ושתית, הרי הוצאת מהצד השני. אז מה השארת אחריך? מסעיות של, אתם יודעים מה? של קטנים וגדולים, מה שנקרא? זה מה שבאת לעולם, לאכול ולשתות. העולם הזה הוא סוג של מסעדה, סוג של משתה. עכשיו, תראו מה קורה. אז דווקא הסיפור של פורים בצמצום, הוא קודם כל שנדע, כשאתה קורא את מגילת אסתר, אתה קורא את כל התורה כולה מצומצמת בתוכה, ואתה מגלה טפח מה נעשה בשמיים. בשמיים, כתוב, הרי אם כתוב על, בפרקי אבות על המסעדה, אז הוא אומר, רגע, או על המשתה, אז הוא אומר לך, תשמע, תדע לך, העולם, הכל ערוך לסעודה. העולם הזה זה משתה אחד גדול, אבל תזכרו, יש פה חנווני, הפנקס פתוח והיד רושבת, ומי שרוצה לבוא ללוות, יבוא וילווה. אתה כל לוקח הלוואות, ואיתם תחי עד 120. זה העולם הזה בקצרה בשביל להבין.
אבל בשביל להבין רגע יותר את העומק, אני אסביר אותו. מה שקורה במגילה זה סיפור שקורה בשמיים. בשמיים יש בית דין. מה זה השמיים? זה ממד נוסף שיכול להיות מטר ממך, סנטימטר ממך. כמו שאתה לא רואה את כל מה שיש באוויר, את סוגי החיידקים, אבל בואו נלך, עזבו את סוגי החיידקים. בואו נלך על הסרטים. אם אני עכשיו פותח טלפון, אז מה קורה? אני יכול עכשיו אלפי סרטים. איפה הסרטים האלה היו קודם באוויר? איפה הם היו? הרי הם נמצאים סביבי. זאת אומרת, אז הסרט שאני לא רואה אותו רק עם המכשיר המיוחד, וגם כשאני פותח את המכשיר המיוחד, אני צריך ללחוץ על 1,000 כיוונים, או 10,000 מיליון כיוונים בשביל לתפוס את הסרט. אז אם הסרט לידך ואתה לא רואה אותו, או אנשים מדברים בטלפונים, אתה לא שומע אותם, אבל כשיש לך את המכשיר, פתאום אתה שומע אותם. זאת אומרת, אז אתה מבין שהממדים הם ברצף לידך. השמיים זה לא חייב להיות משהו ארטילאי. זה ממד נוסף שאתה פשוט לא יודע לקלוט אותו, ואתה לא יכול להיות פה. עכשיו שימו לב. מה קורה בתוך הממד האחר? זאת אומרת, פה מראים לך איך העולם הזה הגשמי, המגושם, עובד בצד הרוחני. הקדוש ברוך הוא, אחרי שעשה את הבריאה, כתוב שהוא ברא אותו במאמר, בתוך, בפה. מאמר זה אמר ונהיה. איך הוא עשה את זה? שאלה שאפשר ללמוד. גם אתה עושה את זה, כי אתה סוג של בורא קטן. כל המציאות שאתה יוצר סביבך היא במאמר. אם אתה מדבר נכון, אנשים יקשיבו לך. אם אתה, אפילו בתוך הממלכה שלך הפרטית, נגיד אמא וילדים, אז הילדים שלה מקשיבים לה. האחים של הילדים, האמא אמרה, אבא אמר. אז זאת אומרת, הדברים האלה, הם צריכים להבין שזה שבן אדם יצא מהעולם, זה לא אומר שהוא רק יצא מהממד הזה, זה לא שהנשמה שלו פשוט איבדה את הגוף הזה שיש לה פה ולבשה צורה אחרת. גם בעולם שאנחנו מכירים, בתוך ארבעת היסודות, שום דבר לא נעלם מהעולם, תבינו. זאת אומרת, למה נקרא עולם? עולם מעניין שקודם כל, הקדוש ברוך הוא מעלים את עצמו, כי אתה לא רואה אותו, אבל הוא רוצה, ביקש לך שתחפש אותו. כי קודם אומר לך, למה? הוא גם אלם. האלם זה השורש של העולם. אלם זה צעיר, אלם זה נער, אלם זה משהו שהוא תמיד במצב של אלם, לא ב-A, בעין. עכשיו, אז הדברים מתוך ההבנה שלהם, הכל נעלם פה, אבל מה? הוא, בגלל שהוא נעלם, הוא אמר לך, תראה, והגית בו יומם ולילה. את. כבת ישראל, אתה כבן ישראל, לא דיברו עכשיו על 2 מיליארד צינים או עודים. לא, הם לא צריכים לעשות את זה. תן להם לייצר מכוניות, טסלות ושמסלות, תן להם לעשות את הטמטום שלהם. אתה המלך. אתה חלק מבורא עולם. אתה חלק אלוק ממעל. זאת אומרת, הכוחות שלך הם כמו שלו. במאמר, בדיבור, אתה יכול לברוא עולמות. עכשיו, איך בוראים עולמות בדיבור? אז קודם כל, לא שאנחנו פה, אתה בעצם, הרי כשבן אדם כותב משהו, יש לו תוכנית, זאת אומרת, יש לך 3 שלבים. מחשבה, אתה חושב על מה שאתה רוצה לעשות, אחרי זה אתה אומר את מה שאתה רוצה לעשות, ואחר כך אתה עושה אותו. זאת אומרת, מחשבה, דיבור ומעשה, אלו 3 השלבים שמתחילות קודם כל במקור הרצון שלך לחשוב וליצור. אם אתה סטטי, אז אתה נשאר תקוע בחיים שלך. כן, תעשו שיתופים, ואז באמת, ברגע שאתם מעלים את הסרטון לסטורי שלכם ולוחצים לייק, אתם משבשים לפיסטוק שחוסם מן הסתם שיעורים כאלה, אז כדאי שתעשו את זה. עכשיו, הדברים האלה, אני רוצה רגע לגוע רגע במהות הרוחנית. במהות הרוחנית יש כרגע, או בזמן של אותו כתרוג של אמן, ככה המגילה הזאת, מגילה זה מלשון לגלות. וכדאי שכמה שנגיד יותר דברי תורה, וכמה שיותר נדבר על איך הבורא עובד בעולמו, אנחנו מקרבים קודם כל לעצמנו את הגאולה הפרטית, התובנות שלנו נפתחות להרבה דברים אחרים, מתחילים להבין קצת יותר את הנעשה סביבנו, או את הנעשה לנו, ומבינים שאף אחד לא לנגדך. הוא בסך הכל רוצה שתגלה, והוא רוצה שתגלה מתוך איזושהי
תובנה שיש דרך אחרת לגלות. כי אתה מכיר את המשפט הידוע, כי אותו אחד שמנסה לעשות שוב ושוב את אותם מעשים בשביל להשיג משהו ומחכה לתוצאה אחרת, אז הוא בדרך כלל לא חכם, כי בסך הכל אתה צריך לשנות את מה שלא נכון במה שעשית עד היום, זה רק לשנות אותו. זאת אומרת, לא טוב לך עם מישהו מסוים, תעזוב אותו. אם לא טוב לך עם העבודה שלך, תעזבי אותה. אם לא טוב לך, אם... אתה פשוט תייצר משהו חדש. כי הסוף, תדעו, אומרים, יש פתגם נורא פשוט, נורא חכם. כל סוף הוא התחלה חדשה. הסתיים לך עכשיו איזה פרק בחיים, התחלת פרק חדש. עזבת את העבודה הזאת, התחלת משהו חדש. אולי לא צריך לעבוד בכלל. אולי יש, רע לך עם בן הזוג, או רע לך עם בת הזוג, או כל הסיפור הזה, או חבר שלא עוד מביא את התוצאות, תעזוב, תמשיך הלאה. זה ככה צריך לעבוד. עכשיו תראו, אז מה קורה פה בפורים? יש בשמיים משפט, תדמיינו רגע, אולם דיונים, כמו שפה, לא של הבג"ץ וחרטות שלהם, בית משפט של מעלה. יושבים חכמים, יושב... עכשיו, תראו מה ההבדל. יש הבדל רציני בין בית משפט של מעלה לבין משפט של למטה. לנו, אנחנו, יש לנו עולם פנימי, ויש לנו עולם חיצוני. העולם הפנימי שלנו יכול להיות ההפך מהעולם החיצוני שלנו. זאת אומרת, יכול להיות בן אדם שהוא רגש, שהוא רוחני, אבל הוא יתרגל לחיות בעולם גשמי. וזה מה שקרה פה לרוב האנשים. כי כתוב על לפני שיצאו ממצרים, אנחנו אומרים בהגדה של פסח, אנחנו אומרים את המשפט הזה, ויראו אותנו המצרים. זאת אומרת שמי שחושב בפשט זה ויראו, זה עשו לנו מעשים רעים, אנשים שהיו מצריים, כמו שירדנים, אבל היו מצריים. אבל המשפט הוא לא נמצא שם, הוא נמצא במקום. ויראו אותנו, זה הפכו אותנו לרעים. מה הפך אותנו לרעים? המצרים, הצרות. מי שמצר אותנו ולימד אותנו, תשמע, יש אנשים אומרים לך, תשמע, אם הוא גונב, אז למה שאני לא אגנוב? וככה זה שרשרת מתפתחת. זאת אומרת, אם הוא נוכל, למה שאני לא אנוכל? עכשיו, זה הרובד החיצוני, כשבתוך הפנים שלך אתה בן אדם טוב, לפני דקה היית תינוק, תינוקת, תינוק חמוד, ילד בן שנה, מה, הוא הולך להיות עבריין? ילד שנותן לו אהבה, ונותן לו כל מה שהוא צריך, הוא לא ילך להיות עבריין, אלא אם כן, הצרו לו את האופקים. אם נתנו לו לראות סרטים של גנבות, והוא ראה חדשות בלי סוף. כשאתה סופק חדשות, אתה הופך ויראה אותנו המצרים. כי אתה אומר, רגע, עכשיו חייל נהרג, עכשיו תקפו פה אנשים. אתה רואה את כל מה שאתה עושה, ואתה נכנס לתוך סוג של קורבן של אותם מצרים. למה? תחשוב מעל, תחשוב מעבר. תחשבו קצת אחרת, כי סך הכל להזיז במחשבה, הוא בעצם להגיע למחשבה האמיתית של מה קורה פה בשטח. זה לא מה שאתם חושבים שאתה הדלקת עכשיו וראית סרטון או שמעת חדשות. פה מישהו מהנדס אותך, פה מישהו נכנס לך למוח, הולך בכוונה תחילה, לפגוע בך, לעצר עליך. אתה צריך לצאת מזה. כשאתה מקבל תובנות, אתה כבר פועל אחרת. איך פועלים אחרת? עכשיו יש לך ראש חודש אדר, אדר ב'. זה, שימו לב, כתוב ככה, כל מה שהשם עושה למשך שנים קדימה, הוא כותב את זה על מפת השמיים. במפת השמיים, יש אנשים שיודעים לקרוא את המפה. נקראים מצטגננים, חוזה עתידות, רואה, כל מיני כאלה של דברים. נכון מה שאילנית כותבת, זה בית ספר לרוע. האחרת הזאת עם הבידוק, דיבוק, הדבקת אותי, נגעת בי. אנשים פה סיפרו לי, רק רצאתי רגע לשנייה, שאמרו להם, אמרו לאיזה אישה, אמרו לאנשים, תשמעי, את רוצחת את המשפחה שלך. למה? כי את לא שמה מסכה, ואת לא מקבלת זריקה. זאת אומרת, הפכו אנשים לרוצחים, תבינו. מה השתילו להם במוח? עכשיו, באמת זה היה רוע, אבל חכו רגע, זה לא, זה רק
הסימפטומים, אני רוצה להגיע למרכז, לליבה. כן, פתאום, 2 מטר. אז זה חלק מהבידוד החברתי, זאת אומרת, הכוונה שלהם, הרי אני רגע חוזר, ואנחנו נגיע, מה זה הבידוד החברתי? יש בשמיים בית דין, עכשיו, בכל מיני רמות של בית דין, יש בית דין של האישי, ויש של ה... לכל עם יש שר בשמיים. לכל עם, לכל בן אדם. ואז תשימו לב מה קורה. השר בשמיים, נגיד במקרה שלנו, יש לנו את מלאכי הרגמן, שזה חלקם, עם כל המבצע שליחותו, והם נקראים מלאכי הרגמן, זה אוריאל, שתבוא. אוריאל, רפאל, גבריאל, מיכאל ונוריאל. זאת אומרת, אלו 5 ארגמן. עכשיו, זה בשביל להלחיץ אותך. הנהדרת, הילדה שלקחו בכוונה ילדה קטנה וחמודה, לקחו עכשיו בחורה, מעלים עם אותה שתיכנס ללחץ, שתתרגל לחיות בחרדה, בלחץ, תתחיל לפחד לצאת. בשביל זה הם עושים את זה. אבל חכו רגע, אל תראו חדשות, לא תשמעו על נהדרים, לא תשמעו כלום, אל תדליקו את השטויות האלה, אל תיכנסו לזה, כי זה תמיד יוביל אותך לחרדה, לצער, להנחה, לכל הצרות האלה. לקרוא את מה שהם אומרים, זה להיות בחרדה וצער. עכשיו תראו, אז רגע בוא ניגע במה שהתחלתי להגיד. במשפט שיש בשמיים, אמרנו לכל עם, זאת אומרת, לישראל יש את השר שלו. מגיע המקטרג. אמן הוא בעצם השטן, הוא העמלק, הוא המקטרג הגדול ביותר, כי הקדוש ברוך הוא שברא את העולם, הוא ברא חוקים פה בבריאה וגם חוקים שלמעלה. חוקים שלמעלה, יש דבר שקוראים לה בלשון הקודש ובלשון התורה, מידת הדין. מהי אותה מידת הדין? זאת אומרת שגם הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו חייב להיות כפוף למידת הדין. והוא חייב לעשות את הדין כפי שהוא קבע אותו כמחוקק. ואז מידת הדין עומדת באמצע, מגיע הקטגור, מגיע הסנגור. בקיצור, הקטגור אומר ככה, ישנו עם. מה הוא אומר שהוא אומר ישנו עם? ככה מתחילה, הרי מתחיל המשתה, שאז אתה רואה שהעם הזה עושה הרבה שטויות, ואז הוא בעצם ישן. ממה הוא ישן? ישן מהמצוות, ישן בעמידה, מונשם מורדם, כל השמות שאנחנו כבר מכירים. העם הזה, וזה לא מדובר על אחד, מדובר על הרוב. והרוב הוא החלק הקריטי, החלק הקובע. כי הסטטיסטיקה הולכת לפי איסוף, כמה אנשים ממלאים את מה שהם צריכים למלות וכמה לא. זה כמו ספינה אחת גדולה שיש בה מיליון איש. אם 900 אלף קודחים בספינה, אז יהיה מ-900 אלף חורים. כי לא צריך להיות. אם רק אחד, אז אחד, אבל כולם יטבעו איתו. זאת אומרת, כשלהגיע לאיזון, צריך להבין, קודם כל, את המערכת. ואז מה אומר? אמן אומר לו, תשמע, יש לך פה עם, נכון, עשית פה עם, יצאת אותו ממצרים, נתת בו, השקעת בו, אמרת בואו תביאו את הגאולה לעולם, בואו תסתכל, מה הרעיון שלך, הוא מדבר לבורא עולם, הוא אומר למלך, המלך זה בורא עולם, החשבירוש, זאת אומרת כאילו שזה, הוא אומר לו, תראה, מה הרעיון שלך, מה הטעם שלך? מה הטעם שלך להביא לעולם עם כזה שבעצם לא עושה את מה שאתה כתבת לו, נתת לו תורה, הוא לא עושה בה כלום, עובדה, הוא מביא לו ראיות, לא עושה כלום, אומר לו, ישנו עם, קודם כל, הצרה הכי גדולה שלו, אתה בראת אותו כ-12 שבטים מאוחדים. לא יכול, וגם כשהיה לו את הפצע הזה עם מכירת יוסף, החזרת אותם, ניסית לפחות להחזיר אותם לאחדות עד הגאולה. זאת אומרת, עכשיו כשבאת ונתת להם תורה, עשית את זה כשכולם ישבו כאיש אחד בלב אחד תחת הר סיני או תחת קבלת התורה. אז זאת אומרת, השגת את זה, וגם את זה השגת בכוח. שימו לב. כי אתה אומרים, כפה עליהם ארכי גיגית, זאת אומרת, הוא כפה על עם ישראל להתאחד.
ובגלל שהם לא, בגלל הכפייה הזאת, כל הדור הזה שקיבל תורה, כולם מתו, כמעט כולם. כולם מתו במדבר, 40 שנה, הרג את כולם. אז רק בשביל מה הוצאת אותו? אומר לו משה, אבל בשביל מה הוצאת אותם? אם אתה הורג אותם אחד, עכשיו אתה הורג את כולם, מה יגידו כולם? אין לך כוח, אין לך כוח להוציא אותם, אין לך כוח להחזיק אותם. אז הקדוש ברוך הוא שמע, לא אמר לו, טוב, אני ארוג אותם באיטיות. לא הרג אותם בבת אחת. בתכלס, הבנים שלהם והנינים שלהם, אלו שיצאו מהמדבר ועלו לארץ ישראל. אבל הגורם המפריד, המפזר והמפרד, נמצא עד הרגע הזה. כי ברגע שאתה הולך וממשיך עם ההתפלגות והפלגנות הזאת של כל המפלגות, ימין ושמאל, אז אמרנו קודם, עם ישראל יש לו פנים וחוץ. עכשיו, הפנים שלו הוא מה שנקרא דבש. הפנים של עם ישראל, כולם חלק אלוקא ממעל. זאת אומרת, כולם יעלומים. אבל בחוץ, החיצוניות קלקלה אותם. זאת אומרת, והם עושים מעשים שהם מקלקלים את השורה. כשהם מקלקלים את השורה, אז בעצם מידת הדין באה לתבוע את שלה, אומרת, רגע, העם הזה שאתה עשית, תראה מה קורה, שולחים את המן, המן בא ומקטריג. עכשיו, הקטרוג הוא נמצא בזה שהוא אומר לך, תשמע, ישנו עם מפוזר, השמה הראשונה, הוא מפורד. ואין בכלל המלך, בכל העמים, מצוותיו שונות, הוא אמור היה לעשות מצוות אחרות, הוא נקרא עברי, הוא פה, וכל העולם פה. לא הייתה גאולה, לא. לא הייתה מעולם גאולה. הייתה רק יציאה ממצרים. גאולה לא הייתה. הגאולה היא הגאולה האחרונה, שזה חלק מאותו תהליך. עכשיו, עומדים, עכשיו אומרת, תראה, נתת לו מצוות, הוא לא עושה אותם. וגם אם חלק עושים אותם, הם עושים אותם מתוך אינטרס. זאת אומרת, המצוות הם, אני לא, כרגע אני לא אומר חס חלילה שזה קורה, אני רק אומר מה אמן מקטרג. ואז כשאמן אומר את מה שיש לו, יושבים בשמיים, פותחים את הספרים, וואלה, צודק אמן. העם מפורד, מפוזר, לא שומר אחד על השני, לא מקיים את התורה, לא מקיים את המצוות, נמצא במפלגת שש ומס, אתה הולך לבית כנסת, בית כנסת, תימני, בלדי תימני, חוץ לארץ תימני, שושיטו, אתה הולך לאשכנזים, ספרד, מרד, חרד. אתה משתגע, כשאתה נמצא, מתחיל להבין מה קורה סביבך. ההוא שונא טעו, והוא שונא טעו, וכל אלה בית כנסת. אתם קולטים על מה אני מדבר בכלל? מה אמר להם בורא עולם? אמר להם קודם כל, הוא בעיתה לא רוצה אתכם בבתי כנסת שלי. סגר לפני שנתיים את כל בתי הכנסת בארץ. נתן להם זמן לחשוב. רבק, תתעוררו. לא רוצה את התפילות שלכם. התפילות שלכם לא עוברות את השנדליר של הבית כנסת. אתה יכול להתפלל, לעצום עיניים, לבוא להתנדנד על הסטנד. לא עולה לשום מקום. התפילה נשארה פה. למי התפללת? לאל לא יושיע. אז עכשיו, אמרתי קודם, לאמן הוא מייצג את מידת הדין. הקדוש ברוך הוא ברא. תקשיבו לשיעור, אל תפרצו ישר בשאלות. הקדוש ברוך הוא ברא עולם, ברא חוקים פנימיים. החוקים גם חיצוניים. הוא כתב ככה וככה לעשות. מתי שזה מקדיש את השאה, זאת אומרת, מידת הדין מדליקה מנורות. כמו שיש במכונית או בצוללת או במטוס מלא מלא נורות ושעונים שנקראים מערכת בקרה, יש בשמיים מערכת בקרה. כל המנורות האדומות של עם ישראל נדלקו. נדלקו כי ביום כיפור לא רק שהם לא צמו, הלכו ישבו במשתה ואכלו ושתו ולא רוצה להגיד עוד כמה דברים. וחזו שם במחזות הכי מטורפים שיש. אז זאת אומרת, תפסו אותך על חם, במשתה, אוכל, שותה, אולי זה היה כשר. אבל אתה רואה את המלך שלהם, יושב, יורד לך מהכיסא של שלמה המלך, יורד לך עם בגדי כהן,
כהן גדול. כל העסק הזה, אתה שותק? אתם שותקים? למה אתם שותקים? עכשיו שימו לב, וקדם לזה, לפי רבי שמעון בר יוחאי, ששאלו אותו תלמידים, איך יכול להיות גזרה כל כך קשה, שבלילה אחד, ביום אחד, מטף ועד זקן? אז תדעו שהיה לזה מערכת מקדימה. בגלל שאני לא רוצה לקטרג עכשיו הרבה, אז אני... היו פה מערכות מקדימות, ולא אכנס לזה כרגע, אני אעלה את זה בשיעור אחר של ההגדה, של הנגילה. אבל אני רק רוצה להגיע להאנשה הזאת שהקדיש את השאה. זאת אומרת שבזמן שהם השתתפו, ראו את כלי המקדש, הוא מציג לרעבה, איך לא חרה לכם? איך לא מחיתם? איך לא קמתם ואמרתם, שלחתם את הרבנים שלכם, את הוועד הרבנים שלכם, את הבגץ שלכם, את הבדץ, למה לא הלכתם למלך? אמרתם לו, אתה מבזה אותנו, הייתם מצילים את עצמכם. רק אז, מתי רק היית צריך להגיד? זה ביזיון המקדש. אז מי זה המקדש? המקדש זה בורא עולם. זאת אומרת, מבזים לך, בוא נראה, אתה יודע, אנשים, כשאתה מדבר, אתה יודע, יש אנשים שמגיבים לי, אתם יודעים, בצורה חצופה, לפעמים שאני כותב איזה פוסט וכאלה, אני אומר לו, תשמע, בוא נראה אותך מגיב ככה, כשהם פוגעים בנושא הרוחני, בוא נראה אותך מגיב ככה לאיזה פלסטיני או לאיזה מוסלמי. אתה קודם כל, ירדו לך ביציות. אם אני מדבר על בורא עולם, או על דת, או על, לא על, על הדת של בורא עולם, לא על הדת של דתיים. זאת אומרת, כשאני מדבר על זה, אז... התורה, אני אומר, אתם שואלים, אני רק... הרי פה לוקחים ילד, מלמדים אותו נצרות. מלמדים אותו על המח שימו. לוקחים ילד, מלמדים אותו על המוסלמים. העיקר לימדו אותו הכל חוץ מהמקור שלו. ומה מעניין אותך בכלל? מה זה מוסלמי? את מי זה מעניין? את השעות לימוד האלה, היית משקיע בלימוד, כי התורה שתדעו, מי שלא יודע, אני עונה פה ליאנה, זאת אומרת, שאת קוראת על חור, לא שתק, זה לא ככה. לא לומדים תורה ככה. תורה לומדים, קודם כל יש שתי תורות שהוריד משה. תורה שבכתב, תורה שבעל פה. הראשונה, שיבר את הלוחות. ואז אומר, יש לך זה לוחות שבורים, אז מה עושים איתם? שברי הלוחות, זה נקרא התורה שאתה לא מכיר. אבל בגלל שהיא בשברים, היא נמצאת ונקראת תורה שבעל פה, שהיא מחולקת לפי רש דלת וסמר. פרדס, ראשי תיבות, פרדס, פשט, רמש, דרס וסוד. זאת אומרת, הפרדס הזה הוא בעצם גן העדן שאיבדנו, כי הוא התפרק. החוכמה שלנו לקחת את הפשט, את הרמז, את הדרש והסוד, מתוך שאת קראת על חור שהרגו אותו, זאת אומרת, איך ידעת שבכלל הרגו אותו? זה אהרון, רק הוא מספר למשה, אבל זה נמצא בתורה שבעל פה. צריכים להבין, התורה היא קודם כל מתוקה מדבש, נפלאה ומופלאה. בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו, כבר בימים הקרובים, הזמן הקרוב, לעשות שידורים 24/7, מה שנקרא חוץ משבת וחג, לעשות שידורים על התורה עצמה, בצד שלא מלמדים בשום מקום. אני יודע ללמד דברים שלא מלמדים בשום מקום, ואני אומר את זה לא חלילה בגאווה או משהו, זאת אומרת, אני קיבלתי מהרבה רבנים גדולים או מלמדים גדולים, והם אמרו, חיים, חבל שאת הדברים שלך, והם מדברים מתוך שהם מנהלי ישיבות, שאת הדברים שלך לא שומעים יותר, וזה חלק שתדעו, כשאני אומר לאנשים לתרום מחצית השקל, לעזור לנו, זה לקדם שנדבר על התורה שבעל פה, האמיתית, וניישב אותה לאנשים רגילים. גם אנשים דתיים, הם פשוט, לפעמים זה ממאיס אותם צורת הלימוד, כי בכוונה הם לקחו את זה בסיפור הזה של להמאיס את התורה. חס וחלילה. ואנחנו יודעים, וזה עובד, תדעו, זה עובד. אנשים פתאום קולטים, הוא מבין, כשאומרים לך ליטול ידיים, או שאומרים לך או לך, נגיד, תלכי עם כיסוי ראש. אז זאת אומרת,
אם אומרים לך את זה כמצווה, זה החלק הפנימי שלך, שנקרא יצר הרע, מתעורר ואומר לך, רגע, סטופ, מה פתאום לשים כיסוי ראש? אני בלונדינית, אני עם טלטלים, אני נתן לי השם זה, ולמה אני צריכה לא לראות טוב בחוץ? זאת אומרת, שאתה מסביר לה מה זה עושה לה, לבעלה, מה זה עושה לה כשהיא רווקה, מה זה עושה לה כשזה. אז היא פתאום מבינה את העולם האמיתי. עכשיו, כשהיא הולכת לעולם האמיתי, אפילו מתחילה לשמור שבת, היא פתאום, או שהיא שמה כיסוי ראש, זאת אומרת שזה אחד הדברים הקשים, היא פתאום נפתחים לעולמות. פתאום היא קולטת איזה טעויות היא עשתה 200 שנה. עכשיו, אז בוא, רגע, אבל נחזור רגע, בוא נחזור למהות. יוצאת מידת הדין ואומרת, ישנו עם מפוזר ומפורד. אחרי זה אני אסביר. ישנו, עכשיו, אז קודם כל, כשהעם מפוזר ומפורד, מה התרופה שלו? מה התשובה שלו? לאחד אותו, נכון? המגילה נפתחת בכתרוג, בעונש המלך בפי מידת הדין. הוא אומר, הנה הם בידך, 10,000 כיכר כסף שוקל לו, אומר לו, לא צריך את הכסף שלך. זאת אומרת, אנחנו צריכים את הכסף הזה, כי 10,000 כיכר כסף הוא שקל. זאת אומרת, אתה עכשיו צריך לקחת מכל אחד מחצית השקל, זה יוצא 32 שקל בערך, זאת אומרת, בין 30-35 זה בערך מחצית השקל, אז אתה לוקח את הזה, ואתה מקדים שקליך לשקליו, אפילו שזה כביכול נראה לך שזה היה לפני 2,200 שנה. זה לא, זה קורה כרגע. לכן רואים לך, תשמע, זכר למחצית השקל. זאת אומרת, זכר, אומר לך גם על המלאק, זכור את אשר עשה לך המלאק. תגיד, לא שווה לך לקנות את החיים שלך ב-32 שקל? של הבן שלך, של האח שלך, של אמא שלך? יש לך הבטחה. תקדימו שקליכם לשקלה, במיוחד שאתם רואים את הגזרה שמאיימת כרגע, לא לפני 100 שנה. וכותבים, כותב לך גם מה שנקרא, בנבואות, בגמרות, דווקא כשעם ישראל חושב שהוא יושב לבטח בחומות מבוצרות, יש לו אטום בדימונה ויש לו מרכבה סימן 19, מטוסי לוי ומטוסי הלך לוי. ודווקא כשיש לו משטרה, ואתה תראה כל שוטר שחור, מחסנית באוזן, מחסנית ברגליים, כולו מצויד, פילי הטכנולוגיה, מצלמה על הלב, בקיצור, כסדות, עלות, חשמליות, לא, ניידות, הכל, טנקים, תותחים, מטוסים, אמצעים אלקטרוניים, יושב לבטח, חרת. תראו איזו הצגה, כמה פלסטינים, שזה הכל הקדוש ברוך הוא, היא דווקא התמונה הזאת הכי חרוטה, שהם נכנסים ליישוב הזה בערי, נכנסים נערים, נכנסים נכים עם קביים, עם כיסא גלגלים, נכנסים לעשות פוגרום ביהודים. יש את התמונה הזאת, אפשר לראות אותה. אז זאת אומרת שעם כל מערכת רואה יורה, ועם כל מערכות התצפיתניות, ועם כל גדר המערכת, ועם העיניים של המדינה, בדקות הבוגד מתוכך יפיל לך את הכל. אתם יודעים שהאיראנים והלבנונים והחיזבאללה זורקים לכם טילים תוצרת ישראל? זה אמיתי. הם אומרים לך שהטילים שעשו ברפאל, וזה אמיתי, תקשיבו טוב, אמיתי. הטילים שיורים עלינו מדויקים פיתחו רפאל. הם אומרים שהגיע להם טיל והם פשוט העתיקו אותו. זה לא בדיוק נכון. מישהו זה שמכר אותנו, מכר להם את הטילים. תראה, אתה מוכר עכשיו לסיני טיל או לטורקי, כי זה עסק. עכשיו אתה סומך על הטורקי, אבל יש לך שלום איתו. אבל הטורקי שונא אותך שנאת דם. אז מה הוא עושה? רגע, בחרת לי? תראה לי, תביא את הטכנאי שלך, תלמד את כל הסודות של הטיל, אתה שולח לו
הוא מעביר את הפס ייצור לכל הערבים, לאיראנים, יש להם כסף בלי חול, לסעודים, לקוויטים. אז הם מייצרים לך את הטילים הכי מדויקים שייצרת נגדך, ותראו מה הם עושים. חכו, זה רק קצה. איפה היו? איך מכרו את הנמלים? מי מוכר את נמל התעבורה שלו? לסינים או להודים. זאת אומרת, אם אתה רוצה רגע לשאול את עצמך, איזה ריבון אתה? כאילו, אתה מדינה ריבונית? אם מכרת את כל מה ש... את הלב הפועם שלך מכרת לעם שהוא גם ככה מחריש שהוא משתלט על העולם, שהוא שייך לאותו אילומינציה, לאותו רוטש ילדים. זאת אומרת, אז הוא קנה בסיבובית את ישראל. זאת אומרת, מה, עכשיו, מרכז ההאכלה והמחסני מזון והייצור של המזון שייך היה לנו, להילחם, לכולנו, כי אנחנו מימנו במיסים שלנו, דרך, העברנו לממשלה, היא בנתה את תנובה, דוגמה, או הרבה מפעלים אחרים. אבל תנובה זה דוגמה, או אוסם, או כל מיני כאלה, שקיבלו תקציבים מהמדינה. המדינה זה אתה ואני, אם לא, אם שכחת. אתה משלם את המיסים שלה. אתה עכשיו קונה כוס שוקו ולחמניה, שילמת 20% מהשוקו והלחמניה, מס, ועוד כמה אחוזי מיסים. את שואלת על ביבי, תשמעי, כשאני עשיתי את, הרי בהתחלה, עשיתי, אני אספר לכם משהו על הביוב. עצרנו רגע רק בגלל שהיא שאלה. היא אומרת, מעניין אם ביבי היה רואה את השידורים, הוא רואה את השידור. תקשיב איתו. בהתחלה, אני לא הופעתי פרונטלית, עד שרבי חיים נגלה אליי ואמר לי, לך תפרסם בעצמך. כן. עכשיו תראו. אז מה קרה? אני פשוט רוצה לסדר את הרעיון שתביא לי רגע על הביבל. אז אני עשיתי סרטים, אנשים לא יודעים שאני עשיתי אותם. הרבה סרטים שהפצתי והם הגיעו לתפוצה מלאה. היה סרט אחד, העליתי אותו ב-10 בבוקר. אני חושב שזה היה 6 שעות או 7 שעות אחרי שהעליתי את הסרט. והסרט רץ אז בכל הקבוצות, יש להם הרי מעקבים. והוא רץ הרבה. הוא כינס מסיבת עיתונאים. בגלל הסרטון אחד שעשיתי. לא, אני לא מופיע בו פרונטלית. אני פשוט עשיתי אותו בעריכה, כמו שסרט צריך להיראות. ואני אומר שביבי מתכנן להזריק לילדים. אפילו שבאותו הזמן, הוא לא, אמרו שהקורונה לא פוגעת בילדים, ואז הוא ישר, 6 שעות אחרי או 7 שעות, הוא הלך ופרסם מסיבת עיתונאים ואמר, אני רואה שעושים עליי סרטים באינטרנט והקבוצות החברתיות, ואומרים שאני הולך לפגוע בילדים. ואני בכך סך הכל מה אמרתי? אני עושה להם טבעות כאלה, חיישנים כאלה, שרק יצפצפו שהחיידק מתקרב. תגיד לי, אתה טמבל? כמה שאתה עובד על כולם פה, אתה אבא של הטמבלים. אבל לא משנה. זה, עכשיו, הוא זה הלחיץ אותו, לא אותו כביבי, אלא את כל המערכת הסברה שסביבו. כי סרט כזה יכול לעשות אותו טמבל. וזה באמת מה שהסרט הזה עשה. זאת אומרת, לא היה לי תקציב אחר כך לעשות עוד סרטים כאלה, בגלל שהם תקפו אותי מכיוון אחר, ואז לקחו לי, יקלו לי את כל הכספים, ואז לא יכולתי לעשות סרטונים, אבל אני יכול לייצר היום סרטים ברמות, אני לא צוחק, ויש מעטים מאוד בעולם שיודעים לעשות את זה, בעולם, לא בארץ, שיודעים לעשות סרטונים שנכנסים, מה שנקרא, חץ למוח. אין תקציב, מה לעשות? הם לא תורמים, מה אני יכול לעשות? בקיצור, אז עכשיו, כל הממסד כאן. בטח שמדווחים ומראים לו, אומרים לו, לוקחים סטטיסטיקה של כל השאר, וזה משפיע. אז עשינו הרבה סרטים, לקחנו, עשינו בהילוך איתי, איך הוא מדבר, אנחנו רוצחים ילדים, אתם זוכרים את זה? אנחנו, אז כאילו, היה להם, כאילו, אמרו פליטת פה פרודיאנית, אבל זה לא נכון, זה לא פליטת פה, זה מקוון. שתדעו את התוכנית האמיתי, הקדוש ברוך הוא מראה את התוכנית. עכשיו חכו רגע, אבל זה לא הקטע, יש לי סיפור אחר עם הביוב הזה. אני חיים עיקר ורבי חיים כהן החלבן,
לפני הרבה שנים, לא הרבה כל כך, שנות ה... שביבי היה בחוץ לארץ, זה החליף אותו, זה נקרא מוחמד ברח, הוא החליף אותו. וגם הוא פישל בכלל לבנון וכל אלה. ואז, מה שהיה, תבינו את הסיפור האישי שלי נגדו. אני בזמנו גרמתי, אני לא אחזור על הסיפור הזה עכשיו, נעשה את זה פעם אחרת, מי שיודע יודע, עם רבי חיים, העליתי, הכנסתי את אריק שרון במקומו. כי לא משנה כרגע איך עשינו את זה. הוא יותר גרוע מערבי. זה מחמוד. הרי מה זה אהוד? אהוד זה מחמוד בערבית. אהוד זה כאילו הוא חמוד, מחמוד. בקיצור, אז ברק זה לפני הרם בא ברק, אז אני קורא לו במקום זה ברח. עשה את הצרות וברח. אגב, הוא הסוחר סמים הכי גדול בעולם היום. אתם לא יודעים, הוא גם מספק פה את כל רוב הסחורה ברישיון של סמים. מרוויח מיליארדים, ואיתם הוא מארגן כביכול את ההפגנות וכל אלה. אבל זה לא הקטע. בקיצור, לא נכנס עכשיו לסיפור, רק נוגע בראשי פרקים, ובעצם ניטרלנו את הביוב, והוא נפגש איתי, ישב איתי לפחות 4 שעות. הוא, אחד על אחד. איך עשיתי את זה? איך, מה היה התרגיל? איך הצלחנו לעשות את זה? אני חייב להבין איך עשינו לו את זה. זה היה תקופה אחרי שהוא נפל. אבל לא משנה, זה לא כרגע הקטע. עכשיו תראו. זאת אומרת, בזמנו החלבן אמר לי, תצמד לשרון, אתה עשית אותו ראש ממשלה, אז כדאי שתעבוד איתו. אמרתי לו, תשמע, אני לא יכול לעבוד איתו. כי ראיתי, הייתי בפנים, הבנתי מה זה המוסד, הבנתי את כל התומעה שסובבת שם, הבנתי את השליחים מחול ששורצים במשרדי ראש הממשלה. זאת אומרת, הבנתי הרבה דברים שאזרח רגיל לא יכול להבין, ואני קולט מהר, יודע לצלם את הסביבה. אבל אולי החלבן בזמנו התעקש שאני כן, הוא אומר לי, הוא חייב לך את הכל, ומשנה הם יוליכו את זה, הוא אומר לי, אל תדאג, אתה תהיה עוזר שלו, אתה תהיה עוזר ראש ממשלה. ואני סירבתי. אולי עשיתי טעות, אני לא אומר שלא, אבל משמיים ככה זה יצא. עכשיו תראו, הדברים האלה, אז זה אני נקעתי רק במאמר מוסגר, לא עכשיו לעשות מזה סיפור. זאת אומרת ש... אבל מבחינת הרעיון, אני רוצה לחזור רגע לפורים. זאת אומרת, מה סוגר את הפינה בין עם מפוזר מפורט, כינוס, נכון, אחדות. מה אומרת אסתר? לך כנוס את כל היהודים, תקשיבו טוב, לא כל היהודים בעולם, את היהודים אשר בשושן. שושן הייתה עיירה, עיר קטנה. כמה יהודים כבר היו בה? זאת אומרת, הפתרון מצוי בקבוצה קטנה. לפי אסתר, תביא לי, אומר הארי הקדוש. אומר, תראה, אמר את זה לתלמידים שלו. פעם היו באיזשהו מקום, אמר להם, תראו, היה עכשיו 4 בבוקר, 5 בבוקר, נץ, למדו איתו שיעור. אמר להם, בוא, עכשיו עולים לירושלים, עכשיו, ברגע זה עולים להר ציון. אז מה ענו לו? לפחות חלקם, רגע, אנחנו צריכים להודיע לאנשים שלנו שיתרגלו לשבת, שזה, אנחנו צריכים לבקש אישור או משהו כזה. אומר להם, ברגע הזה העולם הפסיד את הגאולה, בגלל שהלכתם להודיע לאנשים. ורבי חיים, רבי הארי הקדוש, רבי לוריה, רוח הקודש עצומה שלא הייתה בעולם, אמר להם, עכשיו הפסדנו את הגאולה. כי אם היינו עולים, הקבוצה שאיתי, 10-15 איש, הייתם עולים איתי לירושלים בלי שאלות, כי אני הרבי שלכם. אם אתה צריך לשאול את אשתך יותר מהרבי, נגמר הסיפור.
הפסדתם את הגאולה. זאת אומרת, אז אתה מבין שיכלו להביא גאולה לעולם 10 אנשים. עכשיו תראו, כתוב, באותו משקל, אומר רבי שמעון בר יוחאי, הוא אומר חדא כנישתא, זאת אומרת, כנסת אחת, כנסייה אחת, בית אחד, בית כנסת אחד, חדא כנישתא. אומר, בית כנסת אחד, שיהיה מאוחד ולא תהיה פה שום רבב של מחלוקת, מביא את הגאולה. 10 אנשים, 20 אנשים. עכשיו, מה כתוב בנבואה, מה כתוב? כתוב, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו. לא כתוב אדמו"רים, לא כתוב כהנים, לא כתוב חיילים, לא כתוב תלמידי חכמים, לא כתוב, כתוב מושיעים לשפוט. איפה? בהר ציון. אני אומר לכם עכשיו, תרצו, תאמינו, זה לא מעניין אם מישהו מאמין או לא מאמין. אני צריך את האחדות בלב, שזה לא נמצא במחשבות, בסקפטיות, בערעורים, בחישובי כדאיות. כל מי שחושב שהוא בצד הפנימי שלו יכול להיות מושיע, הוא זה שעולה להר ציון, עולה ועולה. עכשיו שימו לב, למה? אם אתה מבין שכתוב באותה מגילה של פורים שהמלך שואל, המלך אחשוורוש, אחרי שמתוודע הספר הזיכרונות, הוא אומר, מי בחצר? השאלה, מי בחצר? יש לו מצלמות, הוא רואה את כולם, אבל תגידו לי, מי בחצר? מי בחצר? החצר זה הר ציון. כשהמלך ישאל מחר בראש חודש, הוא ישאל מי בחצר בזמן הזה של פורים, מי לא פחד מרמדאן, מפיגועים, מנוחיות, מי לא עשה שיקולים של הסיטרה, למה לא להגיע לחצר המלך הר ציון? מחר ישאלו. ואז יראו לו, תשמע, 2,000 איש צפו במודעה, הגיעו 50, הגיעו 10. אז הוא אומר, אתם רואים את 10 האלה שהגיעו? את כל 990 ששמעו, ידעו והוזמנו, לא הגיעו? אלה בעידת פנדל לקיבינימט. אלא אם מישהו יש לו סיבה רצינית, למה הוא לא יכל להגיע. אז 900, אותם אחוזים, התנדבתם. כמו שלא התנדבתם, כמו שלא תרמתם, השם נידף את כולם. מה נשאר? 10, 100, 200 או 50 שנמצאים בחצר המלך. אומרים לו, תראה, יאנה בחצר, איילת בחצר, חיים בחצר, כרמלה בחצר, בת שבע בחצר. אלו האנשים שנקראים, מושיעים, עולים בהר ציון. למה? כי מי חשב לעלות בראש חודש להר ציון? מי שהשם נתן לו הזדמנות והזמנה. בחר מתוך 10 מיליון, 2,000 איש. 3,000 איש. כמה באמת באו? אלו האנשים, אני עושה במדידת הזמן והכמויות שהגיעו עד היום. בראש חודש, בכל ראש חודש, יש כוח עצום ביותר. ואם האיש שקיבל את מפתח הגאולה, שהכינוי שלו זה החלבן, רבי חיים כהן, הוא ידע למה הוא מבקש ממני, היחידי בעולם, הרי היו לו תלמידים, והיו לו רבנים שכתבו לו, והוא לא בא לאף אחד מהם. וכל אלה שמספרים על חלומות, זה שקר או שזה סתם חרטות, שבאו מתוך מחשבות שלהם. לא בגלל שאני שולל, אלא זה לא מסתדר עם מה שהוא אמר לי לעשות, זה לא.
הוא לא אמר לאף אחד להתפלל, הוא אמר לעשות, לפרסם את האמת. מה יעזרו לכם תפילות? אנשים עוד קובעים בראש חודש. אם אתה רב, אתה יודע שמספיק שאתה יודע טיפת חוכמת הסוד, בראש חודש כל בתי הקברות ריקים, בטח מצדיקים. זאת אומרת, מה אתה הולך בראש חודש לצדיק? זאת אומרת, אין לך מה ללכת, מזמינים ללכת בראש חודש לצדיק. תגיד לי את העבודה בעיניים. עכשיו, אז אם רבי חיים, החלבן, בא ואומר לי, תשמע, תביא את האנשים להר ציון, זה חצר המלך, שמה אפשר להביא את הגאולה. כי אם יגיעו לשם, 10 אנשים, נשים, טף, מאוחדים, לפחות ברעיון, לפחות בנשמה, זאת אומרת, עכשיו איך אתה יודע שמישהו מאוחד איתך? אומר לך, תשמע חיים, אני שומע אותך, מה שאתה אומר, אמרת לי לתרום, אני תורם, אמרת לי לאסר, אני מאסר. למה זה נקרא דמים? כשאת או אתה נותן מהדם שלך, ואתה לא מערער, הוא יותר חשוב, היא יותר חשובה, אמרת לי לאפות, לבשל, אני כמו שאילנית כתבה, אני כל הערב מבשלת למחר. זאת אומרת, מה היא עושה למחר? היא מעלה את אש המזבח של בורא עולם. היא מקריבה קורבן. אתה ואת, אלה שעולים, מקריבים קורבן ממש. ואם ייצרו לך את הצעדים, זאת אומרת שלא היית ראוי ולא היית ראויה. אם את חוששת, פוחדת, אין לך תחבורה, אין לך מונית, אין לך זה, אין לך אוטובוס. כל הסיפורים האלה אכלנו ב-48, כמו שאומר ולא, מה היה ב-48? הוא אומר, איך תזכור? זאת אומרת, סיפורים יש מפה לאפריקה. הכל בעולם, במיוחד עם בורא עולם, נבחן במבחן התוצאה. אם את או אתה אומר, רגע, יום ראשון זה ראש חודש, אני שמעתי על זה כבר, אני יודעת, במיוחד אלה שבאים, כל אלה, למה לא לקחתם יום חופש? אני מכיר אנשים, אמרו לי חיים, תשמע, ראש חודש, לקחתי חופש, אני עובד בחברה מסודרת, לקחתי חופש. אני כבר מהבוקר מתכנן איך אני אגיע, באיזה שעה אני אצא. אין פה חברת הסעות. אמרתי לכם, יש איזו חברה של חרדים, עולה חצי מחיר, או לפעמים שליש מחיר מאשר עולה המוניות, אבל אתה נכנס לרכבת, מגיע עד ירושלים, לוקח משם מונית, לוקח, מה יעלה לך? 100 שקל, כל כיוון. מה יעלה לך? אבל מה זה 100 שקל, או מה זה בכלל סכום של כמה שקלים לעומת התוצאה? זכית להביא את עצמך, את המגדנות, את מה שבישלת, או מה שקנית, או מה שקנית, והעלית אותם למקום הכי טוב בעולם שאתה יכול לעשות כל ימי חייך. כמובן, אתה בא, אתה לא בא סתם. עכשיו, מה קורה באותו רגע? המלך שואל מי בחצר. כשיש בחצר המלך, האנשים האלה, אם אנחנו לא נהיה שם מחר, המקום הזה יהיה כמעט ריק, לצערי. אני חי שם שנים, יודע מה קורה שם. זאת אומרת, האנשים היחידים בעולם שקיבלו הזמנה ובאו וטרחו וסחפו וחששו ולא משנה את כל המניעות האפשריות, אבל באו. ברגע שבאת או באתם, אתם בחצר. כשהמלך שואל מי בחצר, אלו האנשים. בא דוד המלך, הרי דוד המלך רוחו, הוא לא מת לעולם, דוד המלך חי וקיים. זה המקום, זה המקום, המשכן שלו. לא, אי אפשר ברגל. עכשיו, המשכן שלו הוא במקום הזה. הוא
מסתובב אחד אחד, אתם לא רואים, מי שיש לו קצת ראייה טיפה רוחנית, הוא מרגיש את המקום, הוא מבין שזה לא מקום רגיל. הוא מבין שלמרות שזה נראה כזה פשוט, זה הקוץ שהשם מתגלה בו. השם לא מתגלה לך בפאר והדר. הוא אומר לך פה במקום, בשדה הזה, עם הדשא וכמה עצים שמשתחווים שם, פה אני נמצא. עלית או עלית אליי בבוקר, אין פה אירוע שמתחיל, אין פה הצגה שמתחילה ב-4 או 5. את באת בבוקר, עלית בבוקר, בצהריים, החזקת את התהילים, אתה נמצא בראש חודש אדר ב' שמתחיל הערב, והוא מחוץ למזל, תבינו, כל יום כזה עכשיו שאנחנו נמצאים, הוא מחוץ למזל בכלל. זאת אומרת, אין בו קווי גורל, אתה יכול עכשיו בתפילה אחת, אתם כולנו יכולים בתפילה אחת, לבטל את כל הגזירות שקיימות, את כולם. פתאום כולם נסוגים. פתאום ההוא מכניס את הזה, פתאום כל עץ, הכל נסוג. קבוצה אחת מאוחדת. אז כשהלכנו מאוחדים ועולים למקום כזה, אז שואלים מי בחצר, הנה אלה בחצר. באו מנהריה, באו ממעלות. אני רואה אנשים מגיעים, זאת אומרת, אלה, המבחן האמיתי שלהם, הם גדולים מהחיים. זאת אומרת, הם עברו את כל הרפים של ההתנגדויות, ועם אלה הקדוש ברוך הוא רוצה לבנות עולם. עכשיו, כאילו, אתה עולה בתאריך כזה, בזמן כזה, את עולה, עולה עם כל הקשיים, עם הפחדים, החששות, אבל אין לך מי שאומר, הבוטח בהשם, חסד יסובבנו אחד, שתיים, מי שבא, לדבר מצווה, רשליחי מצווה אינן ניזוקים. זאת אומרת, גם אם יתהפכו ויעיפו טילים והרמדאן ומי שאתם לא רוצים, לך ולך לא יקרה כלום. זאת אומרת, אם אתה לוקח את זה מתוך אמונה, כי הרי לכל כדור יש כתובת, הרי כתוב, יפול מצדך 1,000 ורבבה, 10,000 כדורים יורים עליך, אליך לא ייגש. אתה או את מוגנת. ברגע שאתה חושב ככה, את חי ככה, אתה חיה ככה. אז ככה יקרה, כי המחשבה שלך מבטלת את כל הסיטרה, את כל האירורים, את כל המחשבות. יש לי מטרה. אני הולכת, יש פה שליח, עושה מצווה, רוצה להציל אותי, רוצה להציל את העולם. תצטרפו, תקומו. עכשיו, הם, עכשיו תראו, בואו עכשיו, זה קודם כל על היכולת והמסוגלות. עכשיו שימו לב מה קורה, זה החודש, אמרנו, חודש אדר בעברי, זה ה, מה שהחולרס קוראים סילבסטר, זה הסילבסטר האמיתי, זה לא הדבר שם רשאים יימחק וימחה. הזמן של ה, שאם אתה רוצה להבין מתי נפגש סוף שנה בתחילת שנה, זה עכשיו. כי למה? באלף, בחודש אדר אלף, הסתיימו 12 חודשים. עכשיו פה, ואז מתחילה שנה חדשה, באלף ניסן, ראש חודש חודשים מול לכם. זאת אומרת, הספירה של עם ישראל נמצאת בניסן. אתה לא רושם, אחד לינואר שלך, זה אלף בניסן, שלך כעברי. השכיחו ממך את זה, אבל זה מה שצריך להיות. עכשיו, באלף בניסן, מתחיל, הכל להתחדש, הכל הולך להתחדש. עכשיו תראו, מה הקדוש ברוך הוא עשה? עיבר את השנה ואמר, זה חודש שאין בו מפגש, אין בו שום דבר, הוא יוצא. אתה נתקל בזה באברהם אבינו, כתוב, ויוצא אותו החוצה. כותב רש"י, כותבים המפרשים, אמר לו, יוצא אותו החוצה, צא מגבי הגורל, הגורל כתוב נכון, המזל כתוב נכון, הקדוש ברוך הוא כל מה שהוא עושה כותב בגרמי השמיים, מומחים יודעים לקרוא את גרמי השמיים, והם כמעט מדייקים על האלפית, שזה מה שבאמת הולך לקרות, הוא לוקח את המצב הזה, זאת אומרת מי שאלוף בזה ומבין בזה, בדרך כלל קוראים להם מצטגנני פרעו, מצטגנני ההפרעה, הם יודעים את העתיד
ויודעים מה קורה בדיוק כל שעה לפי תוכניות בשמיים, מה שנקרא מאחורי הפרגות. ואז הדברים משתנים לפי ההתנהגות שלנו. זאת אומרת, מחר זה מחוץ למזל. עליתם להר ציון, קראתם תהילים, באתם לסעודה שאתם הכנתם. אין פה קטרינגים. אתם סחבתם באוטובוס, ברכבת, ואיפה שסחבתם, כל מטר, כל עגל זהה שירד ממכם, והנחישות שלכם, כל צעד שעליתם לרכבת, הגעתם לאוטובוס, הגעתם למונית, הגעתם, כל הצעדים האלה נקראים שכר מצווה. כל, אתם אוספים כל שנייה מצווה. ומתי? בזמן הכי קריטי בעולם. עכשיו, קודם כל באישי, אתם באישי מקבלים את כל ההצלה שלכם, בכל מה שאתם זקוקים לו. עכשיו, אתם לא רואים את זה לפעמים באותו יום, כי אין פה שכר. אז כדוש ברוך הוא נותן את השכר, הוא אומר, לעתיד לבוא אני נותן לכם. גם בהווה הזה, בעולם הזה וגם בעולם הבא. עשיתם, טרחתם, הגעתם, שמה אתם עכשיו נמצאים באוסף של מצוות שעשית. הגעת להר ציון, פתחת את השולחן, שמת את המאפה, שמת את התבשילים שלך, אנשים אוכלים, מברכים, יש לך ברכה מבורא עולם, שם לך את היד על הראש, דוד המלך, מברך אותך, אילנית, קרמלה, בת שבע, וכל הנשים הצדקניות, לבנה, לא, שתרחה, כל מה שהבאת את מבורכת. אתם בחצר המלך. בזמן הזה לא פחדתם, לא חששתם, עליתם. אין גבול לשכר העצום שאת או אתה מקבלים כשאתם מגיעים. ואותו דבר ההפך. אלה שלא היה לי כוח, לא היה לי מונית, לא היה לי זה, לא היה לי שם, הפסדתם לא רק את כל המצוות, אלא אומרים, אתם כבר לא שייכים לעסק הזה. לא עמדתם. אז שתדעו, לא בא להרתיע, אבל זה ככה עובד בשמיים. עכשיו, מה קורה? הדבר נוסף שקורה. כשאנחנו עולים להר ציון, ומבחינת הרעיון, שאפילו אם זה רק עשרות, עשרה, עשרים, לא משנה כמה, מחוברים. אתה עכשיו, אנחנו מבקשים, מתפללים, מכל הנשמה, מכל הלב, אבא, תרחם על עמך. עכשיו הוא שומע אותך. אתה עכשיו הסנגור ואת הסנגוריה של כל עם ישראל. אם הייתם רואים בעיניים רוחניות מה מתרחש כשאתם מפרישות חלה, כשאתם עולות, כשאתם עולים כי הצדקניות מביאות את הגאולה, ואתם עולים, ומה קורה במקום הזה בשמיים? איזה אור גדול נפתח? כל התוכניות שלהם מתקפלות. עכשיו, יש בידיך, בידייך, את הכוח לשנות רק ביום הזה. עכשיו, אני הולך להגיד לכם משהו שאמרתי אותו בשיעור הקודם, אני קצת תלחיץ את האנשים, אל תלחצו. הם מתכננים, זה לא אומר שזה יקרה, כי מחר אתם יכולים לשנות הכל. הם מתכננים, אבא של המלחמות. מתכננים. יחד עם גורמים מתוכנו, מהשבק, מהמוסד, מהמודיעין, אלה שהרגו את בארי, יש להם תוכנית כזאת להמשיך להרוג במלחמה עצומה. וזה לא רק בצפון, כי אם אומרים לך מצפון תיפתח הרעה, אז זאת אומרת היא כבר נפתחה מהדרום ולאו דווקא מהצד הצפוני. כי הצפון תיפתח הרעה זה לא מה שאנשים חושבים. צפון זה מאותיות צפון. מה שאנשים מחביאים, מה שהם צופנים בתוכם, הדברים שנעשים בחושך, הדברים שמשם תיפתח הרעה. עכשיו, כשאתה הולך לאור היום, עולים להר ציון, אתה מבטא להם את כל הצפון הזה. אתה באת באופן גלוי. אנחנו מדברים באופן גלוי, מדברים ברשת חברתית, ואנחנו רק אומרים את האמת. זה שאנשים לא יכולים לשמוע אותה, או לא רוצים לשמוע אותה, זה כבר בעיה שלהם. איך הוא כותב ביחזקאל, הוא אומר לך, תשמע לי. הוא אומר לי, תראה, צופן את עתיך העלמי.
מה זה צופה? זה אחד שבא ואומר את מה שאני אומר. אומר, מזהיר אותך. הוא אומר אחד, תשמע, צופה, אני חושב, תדע לך. אם לא הזהרת אותם, אני אמרתי לך להזהיר אותם. שלחת חלבן אליי הביתה. מהיר אותי, נוגע בי, לא סרטים, לא סיפורי אלף לילה, לא מחזות, נוגע בי, אומר לי, חיים קום, שלום רבי ומורי, מה אתה עושה כאן? ככה אני עונה לו. אמר לו, אתה הולך עכשיו לפרסם את כל מה שאני, אתה יודע ואת כל מה שאני אגיד לך. ככה זה היה פה, ומאותו רגע לא נחתי שנייה. עכשיו תהנה, הנה, תראה, הנה מה שחיים העלה, בן אדם צופה נתתיך לבית ישראל, ושמעת מפי דבר, והזהרת אותם ממני. זה בדיוק מה שאני עושה. מי שלוחם בך זה לא חמאס, זה לא חיזבאללה, זה לא הרציג ולא פרציג ולא ביוב, בורא עולם נלחם בך. וצריך להיזהר ממנו. הוא שלח והוריד אותנו לעולם, שנייצג אותו פה. לא נלבש ג'ינסים קרועים ולא ביקיני חוטיני ולא נסתובב בכל המאורות זבל שיש פה בקן יוון. ואומר לו, באמרי לרשע, מות תמות ולא יזהר תוכל. אין עונשים לפני שמזהירים. לא יזהרתו ולא דיברת להזהיר רשע מדרכו הרשעה, לחיותו הוא רשע באבונו יומת. אבל את דמו אני אדרוש ממך. תעלה את הפסוק הבא. תבינו מה הולך פה. מה אומר לך ביחזקאל? אומר לך, תשמע. הרי פה הוא שלח מלאך, נכון? שלח את חיים כהן, בא לפה, העיר אותי, אתה רואה אותו בגוף שלו, בחדר פה. אתה רואה את הבן אדם עומד כאילו חי, הכל בסדר. הוא אומר, חכו, איך תעשה עכשיו? עכשיו, הוא אומר לך, הוא אמר לי את המילים האלה, צופה, כאילו, בזה. אומר לו ככה, אומר, תשמע, הוא באבונו ימות, ואתה את נפשך הצלת. זאת אומרת, אם הזהרת אותו, אתה מציל את הנפש שלך. אומר לך, תשמע, מיניתי אותך שליח. ואתה תזהיר, מה זה רשע? ושוב צדיק מצדקו, ועשה עוול ונתתי מכשול לפניו, הוא ימות כי לא הזהרתו. בחטאתו ימות ולא תזכר צדקתו אשר עשה ודמו מידך אבקש. זאת אומרת, לא רואה פה מה הוא כתב, אבל אני חושב שכך כתוב. עכשיו תראו, החובה שלי להזהיר, החובה שלי להציל, ואני לא מפקפק לרגע בתפקיד. אנחנו באנו לפה מטרה אחת, להציל את אלה שמקשיבים לי, ואתם תספרו את זה הלאה, ואתם תספרו את זה הלאה. אין לכם כוח לספר, תעשו טובה, מניסן עד ניסן, מאדר עד אדר, כמה מזכורת הייתה לכם? 5,000, פחות מ-5,000, כולל ביטוח לאומי, אתה לא יכול לחיות. 50,000 שקל, תוציא עכשיו 5,000, שים במעטפה, תביא אותה להר ציון, כי בהר ציון יש כוח לכסף. או שתשלח את זה בהעברה בנקאית. או בביט, או בשמית, או לא משנה במה. אני אסביר לך למה. כי אתה אין לך כוח לצעוק, אין לך כוח לרמקולים, אין לך כוח. תיקח את המעשרות, תיקח את המחצית השקל, תיקח את התרומה ואת הצדקה שמצילה אותך. שים במעטפה, יש לך התחייבות מבורא עולם, את כל המעשרות שלך. אתה אומר, רגע, מה, אני יוצא עכשיו 5,000, יוצא 10,000? אומר לך, הבורא, זה הניסיון של החיים שלך בעת הזו, כי עוד רגע אני הולך למחוק את כל הבנקים. תזכרו את השיעור הזה. תזכרו, אתם תראו שכל מה שאמרתי יקרה וקורה. אלא אם כן, הצלחנו לבטל את הגזרה, ואנחנו בעזרת השם נצליח. הלוואי. אמן. זאת אומרת, החובה שלנו, לפי ספר יחזקאל, אחד כמוני, שקיבל שליחות, היא קודם כל להזהיר אנשים. אני מזהיר, אני, באמצעים שיש לי, אני אומר לבורא עולם, שלח לי. אז הוא שולח איזה בחורה מתוקה, או זה, האם מביאה את מה שהיא יכולה לתת לך. בודדים, בודדים, כל אחד מביא, וכל אחד מביאה. אבל זה לא מספיק. יש 1,000 איש, אני חוזר לבורא עולם. אבא, אתה שולח לי, אבל זה עדיין לא מספיק. אנחנו, הנה, אנחנו רוצים להזכיר מקום. הנה, אנחנו הולכים, בודקים.
10,000, בלי ארנונה, בלי זה, 15,000, 13,000, 30,000, זה עולה אלפים. עכשיו, מה אתה שולח לי חי שקלים? מה אני אעשה עם זה? אתה מעליב את עצמך, מעליב אותי, אני מבקש, תאסר. אתה מעליב את בורא עולם. אומר לך, תשמע, איש כנדבת ליבו. אומר לך, תתן להנשמה שלך, מה אתה מפחד? אתה הולך להציל את עצמך, להציל את עצמך, להציל... הוא יקרוס בשביל להקריס אותך, לקחת לך את כל הכסף, להשאיר אותך אינבליד. אתה לא הבנת את זה, ארי היקר? אני חושב שצריך לעשות שיעור להסביר לכם מה התוכניות שלה. הרי אתם יודעים שהם רשמו את זה, זה לא... מי שהיה נכנס לאתר של האום, אז זה נקרא אג'נדה 2030, שהם הסתירו חלק ממנה, הוא סיפחו אותה, אבל מה הם כתבו שם? אמרו לך ככה, אתה שואל, אני מתפלא עליך ארי, יש את האחד שמקשיב לשיעורים. כתבו באג'נדה 2030, כל העולם שאתם מכירים הולך לעבור שינוי, הוא קודם כל יהיה תחת מטבע אחד, שלטון אחד, לאנשים לא יהיה בתים, לא יהיה כלום, הטבע יהיה מגודר, אז אתה כבר יכול לראות את זה היום. היום הגן החיות הוא הפוך, היום לוקחים בעולם ספארי, החיות חופשיות, האנשים בכלוב, אמיתי. אני אראה לכם סרטונים, ברגע שיהיה אולפן אני אראה לכם סרטונים, תחפשו, תראו, אנשים בתוך כלוב, האריות קופצים עליהם, ברצינות, כי הם נותנים להם בשר, זה קופצים על האנשים. עכשיו, זה מה שמתכננים, מראים לך את זה בפועל. האיפוס הגדול, מה שנקרא. הדברים האלה, מה, אתה לא מבין שאם יש לך כסף, אז אתה כביכול יש לך משהו שמחיה אותך, אבל הוא רוצה לקחת, יכול להיות, תקבל קצבה בתוך שבב שיהיה לך בתוך הגוף. וזה ילך לפי המעשים שלך. אתם מכירים את שיטת הנקודות ברכב? הכניסו לך את זה לראש, תתרגל. אתה נסעת באור אדום, נסעת באור צהבהב מתחלפף, יש לך שתי נקודות. צברת 12 נקודות, קורא לך המלך, אומר לך, תשמע, בוא להיענש, בוא תקבל קורס, בוא תקבל שלילה, אתה אזרח סוג ת' ואתה עד שתתאפס, אז לא תוכל לנהוג פה בכבישים. אז עוד מעט זה הולך להיות על כל דבר שבחיים. זאת אומרת, דוגמה, אתה עכשיו הזמנת פיצה. ואז הזמנת, אמיתי מה שאני מספר לכם, הזמנת פיצה. עונה לך מוקדנית אלקטרונית, כבר היום יש מוקדניות אלקטרוניות ברוב הדברים שאתה עושה, כאשר לבנק, כאשר לזה, אתה מנהל שיחות עם אלקטרוניקה. אז הוא אומר ככה, הוא אומר לך בבנק, לא בבנק, כאילו מבחינת הרעיון, אומר לך, הזמנת פיצה, לפי החשבון שנשאר לך, תדע שעכשיו אתה, הפיצה עלתה, נגיד, 50 שקל, אז תדע לך שבחשבון שלך, בנקודות שלך, נשאר לך כך וכך נקודות כסף. ואם תקנה את הפיצה הזאת, עכשיו היא לא טובה לך, כי אני רואה שהיית אצל הרופא בזה, ואתה... הקולוסטרול בבדיקות האחרונות שלך, או שלא צריך בדיקות, השבב יודע לעשות לך בדיקות פנימיות, אומר לך, תשמע, מראה שהקולוסטרול שלך גבוה, הגבינה שלך היא מזיקה לך, אז אתה תוותר על הפיצה, טרק סוגד לך את הטלפון. אתה אומר, רגע, בא לי פיצה. זאת אומרת, זה התוכנית שלהם. זאת אומרת, שליטה מלאה בבן אדם, בכל מה שהוא יעשה. עכשיו, ברגע שידחפו לך את הזריקה, אתה כבר נשלט. אתה משדר כל הזמן. עכשיו, מכינים אותך לזה, סוגרים לאט לאט את הבנקים, מעברים אותך לזירו, אתה יודע, מה זה זירו? כאילו, כולל, כמו שבאפס, נכון? בסופה שלהם, אפס. אתה תכין, אחד אפס, זאת אומרת, יש אמא אחד ואתה אפס. ככה קוראים לבנק הראשוני, שהוא הפיילוט שאיתו כל הבנקים עכשיו הולכים לעבור לזה. זאת אומרת, אתה היום רוצה להוציא 5,000 שקל, ראינו את זה, עכשיו רצינו לקנות כמה דברים בשביל להקים אולפן או בשביל זה. הלך הבחור, משך 5,000 שקל, מצלצל לו פקיד בכיר מהבנק, מהאינטרפול, אמיתי מה שאני מספר לכם, למה הוצא את 5,000 שקל, באיזה רשות? אומר לו, תשמע, אני צריך לחלק מתנות לאביונים. אומר לו, מה? באיזה רשות? מי אתה שתחלק מתנות לאביונים? הכסף שלך צריך לשבת בבנק. אם לא קנית מוצר מדווח, זה קורה כרגע. זאת אומרת, נכנסו לך לכיס, זה נכנסו לך לדם, כי כסף נקרא דמים. כששואלים אותך, אתה הרי הבנק, הוא רק קופה כביכול, נכון? אתה כסף שלך שם בבנק? אני לא רוצה לשים, אבל אני רוצה לשים בבית. אני אוהב להסתכל, לספור אותו.
רוצה לקנות מטבעות זהב נחושת. הוא אומר, אסור, יש חוק. אסור להחזיק בבית. איזה חוק לא חוקי במדינה דמוקרטית? און שחור? שלח את הנציגים שלך שיראו לי שעשיתי און שחור. אני ירשתי $1,000,000, בא לי להסתכל עליהם כל דקה. ולא דרך המצג שלך, בא לי להפוך אותם למטילי זהב ולשים אותם בקרית. מישהו יגיד לי מה לעשות? כן. אתה עם וליד כבר, אתה שלושת ואתה בדרך להיות שפוט, אריה, עוד לא הבנת? עוד לא הבנת? אז תוציאו עכשיו את הכסף שלכם, תקנו עכשיו זהב, יתקשר לך מנהל הבנק, תגיד לו, אוף לי מהעיניים, לך צלצל למי שאתה רוצה, מי אתה בכלל? תלמדו לדבר, אם אתה שותק ורועדות לך הביציות, אכלת אותה. תגיד לו, לך תשלח את מי שאתה רוצה, אני רוצה עכשיו את כל הכסף שלי במזומן. תביא את המשטרה, תביא את מי שאתה רוצה. בוא תראה לי שאני לא יכול לקחת את הכסף שלי. תלחמו, תקומו, תתעוררו. מי זה הפקיד המס או פקיד אוצר שהחליט שאתה לא יכול להחזיק בבית מעל 10,000 שקל? או שאתה לא... מי הוא בכלל? זאת אומרת, הוא גמר פה את השוק. עכשיו שתדעו שבשווה ובזריקות האלה שהם מתכוונים להכניס לכולם, אתה לא תוכל להתנגד. והיום אני כבר עשיתי סרט על זה, שריינתי אנשים, אני יכול להראות לכם, אנשים שנקראים ממוקדים, הוא אומר לך, תשמע, הוא שומע קולות באוזן, אומרים לו, תשמע, תעשה ככה. הוא לא עושה, הוא מקבל זץ חשמלי, זאת אומרת, השליטה יכולה בזריקות שאנשים חטפו ובאמצעים שיש להם שם, הוא יכול לשלוט לך באיברים בגוף, הוא רוצה להפיל אותך, נותן לך מכת חשמל במרכז העצבים, אתה נופל. יש פה אנשים שחיים איתנו, שחווים את זה. כבר, אני אעלה את הסרטון הזה עוד פעם, הם מספרים, נשים וגברים, ואני מכיר, ראיינתי, מינימום 100. מינימום 100. ראיינתי הרבה. מספרים לך מה הם מרגישים, מה קורה להם. מי עושה? עכשיו, אתה הולך, אומר, תשמע, הוא הולך לרופא, שואל אותו לפסיכיאטר, תוך שנייה, מאשפזים אותו. כי זה חלק מהמערכת. אז קודם כל שתבינו, מה קורה פה במנידה הזאת? זאת אומרת, כל עוד יש לנו או יש לכם את היכולת לשנות, קומו ותשנו. ומה אתם מחכים? עכשיו תראו, כי עכשיו הכוח שלנו זה רק כוח רוחני, לא יעזור לכם כלום. אתה, אם הוא אומר לך, מבטיח לך הבורא, תדע, אין עוד מבלעדיו כלום בעולם. כל אלה, פקידי המס, פקידי הרשע, כל אלה שרוצים את נפשך, את נפשנו לקחת, בכל מיני תוכניות מטומטמות. אז פרק בית תהילים, למה רעש הוא גוי? מה כל הרעש שאתם עושים? הרי הוא אומר לך, תראה, אתה בפרק שלפניו, דעל ותהילים, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. מה אתה הולך בעצת רשעים? למה אתה יושב במושב לצים? למה? למה אתה כל היום בחרטות של החדשות? זה מושב לצים, אומרים שגם לוקח, אוכל לי מישהו ולא מברך לפני ואחרי. אתה אכלת זבחי מתים. דבר, דברי עם בורא עולם. אין לך חוץ ממנו כלום, הוא זה שעושה לך את החושך. תבינו, כתוב שהקדוש ברוך הוא כל בוקר, אתה אומר בתפילה, יוצר אור ובורא חושך. לא כתוב שהוא פעם, כשהוא ברא את העולם, הוא יצר אור. הוא יוצר אור ובורא חושך כל אלפית של אלפית של אלפית המיליארדית של השנייה, הוא יוצר את האור. והאור הוא קודם כל במחשבה של עם ישראל. והחושך הוא גם במחשבה של עם ישראל, כי הוא בורא לך את החושך. הוא זה שיוצר לך מעט חוכמה שתפתח אותה, והוא גם זה שבורא לך את החושך, כתוב יוצר בהווה, לא ייצור בעתיד ולא יצר בעבר. כל שנייה, נקלעת עכשיו, ראית את השידור, קיבלת תובנות, אדוני, גברתי, לא רוצה להגיד גברתי, הנשים היקרות, הצדקניות, הצדקנים, הצדיקים, קומו לעשות.
לא לדבר, לעשות. הכל ברא בעולם אשר ברא אלוהים לעשות. כל הבריאה שלו, היפה הזאת והטובה הזאת, הוא רוצה שאתה תעשה ואת תעשי. הוא לא רוצה שתהיה רובוט, הוא לא רוצה שתהיה אחד שמקבל עליו את הדין. הוא רוצה שתקום, שתצעק, הוא רוצה לשמוע את הזעקה ואת הנעקה של עם ישראל. הוא רוצה לשמוע אותנו, הוא רוצה לדעת שכואב לנו, שאנחנו רוצים גאולה, שאנחנו רוצים שינוי. איך אתה רוצה שינוי? איך את רוצה שינוי אם לא תעשי כלום? אתה קודם כל חייב למחות. אתה קודם כל חייב לעשות פעולה רוחנית בשביל לשנות. עלית להר ציון, תרמת, השתגעת, איסרת, הלכת, שמת תפילין, עשית עירוב תבשילין, עשיתם כל מה שצריך לעשות, שמרתם שבת, השבת היא מקור הברכה. השבת היא הכוח שמניע ויניע את הכל. אז בטח, שעכשיו זה מוצאי שבת, עושים גם ראש חודש, גם מלווה מלכה, מי שלא עשה, שיקח כיכר לחם, יאכל ארוחה טובה, עכשיו אפילו שחצות לילה, והשעה כבר. אנחנו כבר בשעה שלא ראיתי את השעה בכלל. זה, תראה, כתוב, אני אומר, אל תשכנע אנשים שעוזבים את ישראל, כי כתוב, הארץ תקיא אותם. זאת אומרת, כל אלה שעוזבים את הארץ, וגם אלה שתדעו שקורה להם מה שקורה להם, הארץ מקיאה אותם. הארץ אומרת, יש רנטגן לנשמה, לא לגוף, לנשמה. והרנטגן אומר, הנה, ותטמא הארץ ואפקוד עוונה עליה, ותקע הארץ את יושביה. זאת אומרת, הם לא שייכים לארץ. האדם, אתה מוסיף לו תאות איזה אדמה. האדמה של ארץ ישראל, דווקא הערבים, שהם באו להזכיר לך, תגיד, כשהערבי בא לרצוח, מה הוא צועק? אתה יודע מה הוא צועק? הוא צועק השם גדול. איך לא ראית? איך לא ראית שהשם גדול? הוא צורח לך, הוא בא עם סכין. השם גדול, מה אתה מפחד? ממי אתם מפחדים? השם גדול, ענק. ואתה הבן שלו, אתה בת שלו, ממה אתה מפחד? השאלה הוא אכבר, הוא צועק, השם גדול, מחר הם יצעקו לך את זה מעל הכותל. ואתה תצעק לו, בהר ציון, אני הבן שלו, לא אתה. אני הבנתי שאתה, למה הוא נקרא ערבים? כי הוא ערב. ערבים, הם באו לתת לך כאן, הוא רוצה לראות כמה אתה מוכן להשקיע בשביל האדמה. הוא גונב לך, אתה לא כואב לך, שאתה רואה פה מסגדים בכל חור, אתה רואה פה כנסיות, לא כואב לך. אין לא כואב לך, אתה לא שייך לאדמה הזאת. אין לך בתוך הנשמה, בלב הפועם, את הקשר שלך בין אדם לאדמה, אז אתה לא חלק מהעם הזה. מה לעשות? אבל יש פה אנשים טובים, יש פה גרעין של עם ישראל שכשהוא מתאחד, תקשיבו טוב, הודו, סין, אפריקה, כולם משתחווים לך, משתחווים לך. כמו פודל, אתם מכירים זאבים, יש כלבים המתנים, כשרואים את הבעל הבית שלו, מוריד את הראש וקשקש. ככה יקרה. לכמה זה יקרה? לאלה שנלחמו היום, לאלה שנלחמים כרגע, על אלה שאומרים לכל נשמה, בואי תצטרפי, תעלי להר ציון כבר בראש חודש, תביאו איתכם את החיים שלכם בשביל להציל את העולם כולו. זה לא מה בכך, זה זכות. רק על הזכות הזה שקיבלתם הזמנה, עכשיו שימו מוזיקה, קחו טופים ומצילתיים, אם אין לכם, קחו כאלה כמו שהיינו ילדים של סירים, מכסים של סירים, ותתחילו לתופף ולרקוד מקצה הבית לקצה השני. אתם מבינים? השם מתחשבן איתך שאתה לא שמח. תדעו לכם, כתוב בכמה מקומות,
והוא אומר לך בפירוש, תדע, אתה בן של מלך. בן של מלך מתעורר בבוקר, אני המלך, אבא שלי מלך מלכי המלכים. למה אתה לא שמח? למה את לא שמחה? אתה צריך לקום. מה, תהיה שמח, תראה. יש לקח בתורה עצמה, בפשט, לא צריך רשי, לא צריך מפרסים. אומר לך, הכי פשוט שיש. אומר לך, תראה, שמתי לפניך את הטוב ואת הרע. והוא אומר לך, תראה, ואז הוא אומר לך, תראה, יש פה, תעלה להר הבא, להר גריזים, פה אני מברך, פה אני מקלל, ואמרו חצי מהשבטים, פה חצי מהשבטים, אלה אומרים, אמן, אתה תגיד אמן. אומר לך, תשמע, אתה מתחיל לקרוא את הכללות. וואלה, כל כללה, מה שנקרא, בצבע הבורדו. כל כללה מבילה. אבל הוא אומר לך, תשמע, שמעת את כל הכללות, אמרת, אמן, לא יעשה ככה, יקרה לי ככה, לא יעשה ככה, יקרה לי ככה, לא יעשה ככה, יקרה לי ככה. אומר לך, תראה, אני, ממני מגיע רק טוב. בדרך, אתה, במחשבות שלך, את, במחשבות שלך, בתיקונות שלך, בתיקונות שלך, בחשבונות שלך, עצרת את השפע הטוב שאני מוריד. מה אני מבקש ממך? שואל אותך בפשטות, בלי רשי, בלי מפרשים, מה השם אלוקיך דורש ממך? מה הוא שואל? ריבון העולמים. אומר לך, תאהב אותו, תמלא את המצוות שלו, תעשה את הדברים הפשוטים שלו. עכשיו אומר, אני שליח, תזהיר אותם מפניי, תזהיר אותם, תגיד להם, לא תעשו כך וכך, לא טוב יהיה לכם. עכשיו, כשאתה קורא את הכללות ואתה מבין את כל הדברים האלה, אתה שואל, הוא אומר גם, אחרי זה שואלים הגויים, למה השם עשה להם את כל זה? למה הוא שם אותם 6 מיליון והפך אותם לשלדים מהלכים? למה? כי יעזבו את תורתו של בורא עולם. למה עכשיו הוא יזריק פה על אדמת ישראל 6 מיליון? זריקות מוות? כי עזבו את תורת ישראל. עזבו תורתך, עזבו תורתי ומעיד. התורה הקסומה, הנפלאה, הנהדרת הזאת, למה אתה עוזב אותה? למה אתה עוזבת אותה? יש לך משהו אחר, יש לך אלוהים אחר? הרי השואה תחזור בדקה. מה מתכננים עכשיו המצרים, הירדנים, הסורים, האיראנים יושבים? כל הגנרלים שלהם בשליחות הבורא, אין להם שום דבר מעצמם. להרוג, להשמיד, כל האמנים האלה ביום אחד רוצים לזרוק עליך אטום, הפעילו את הדרום קוריאני הזה, את הצפון קוריאני הזה, הפעילו עליך את כולם, הוא כבר מאיים עליך, אני הולך למחוק אותך באטום, יש לי אטום, הולך למחוק אותך. עכשיו, למה אתה לא מתעורר? למה אתה לא מתעורר? למה אתם לא מתעוררים? ממשיכים כמו בולמות להסתכל על אתם בלוויזיה, למחזר את החדשות? מי זה כל האפסים האלה? הרי אם אתם מתחתים, אם הייתם באמת עולים להר ציון 10,100,000, שמה בשאגה אחת, או 10 אנשים אמיתיים, שאגה אחת, אתם לא מבינים מה אתם עושים בעולם כולו. אתם לא מבינים. וחבל לי, כואב לי שאתם לא מבינים. מה אני אעשה? אני את שלי עשיתי. אני את השליחות שלי עושה הכי טוב שאני מסוגל. הבעיה, אז הוא אומר לכם, תראו. את כל, הוא אומר לך, תראה. שים לב מה הוא אומר לך. למה כל הכללות? למה כל הצרות שלך? יש את השם, נכון? יש את הבורא. הוא אומר לך, תראה. יען. יען זה בגלל. כי לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לך, ובטוב לבב. שמעת את השורה? זה התכלית, זה המהות, זה המשמעות, זה הסיכום הסופי של כל חיינו. לא, כשאתה לא עובד את השם, אתה קם בבוקר עם דיכאון, היא קמה עם פרצוף איך. אתה רואה אנשים קמים אויש ואוי ופוי ובוי. די. אתה אוהב את השם? את אוהבת את השם? הוא לא עשה לך כלום רע. אתה מחשיב את הטוב שלו לרע.
זה שהוא הכיר לך את הבעל הזה, זה את חתמת על האיש הזה, ואיתו את חייבת לחיות. אותו דבר ההפך. הילד הזה שעושה לך בעיות, את זה בדיוק הוא ידע שמתאים לך. את הבית הזה שאתה לא כל כך אוהב, את הסביבה, את העבודה, זה הוא נתן לך. אז למה אתה לא שמח? למה את לא שמחה? כשאין לך שמחה, אין לך אותיות בשמחה, זה אותיות מחשבה. אין לך מחשבה. כשאין לך מחשבה, אתה לא יודע מה לעשות עם כל שלל המתנות הגדולות שהוא נותן לך. תצאו כבר מהדכדוך, מהשאלות המעצבנות, תתעסקו, קודם כל, תעשו נעים מאוד, אבא. וואלה, איך לא ראיתי אותך עד היום? תתחילי מהרגע, תתחיל מהרגע. איך לא ראיתי אותך עד עכשיו? אבא, אתם יודעים, אתה אוהב את אבא שלך? אז יש לך אבא אחד בשמיים, זה שנתן לך את הכובע, את הכוס מים, את המקלחת. אתה לא זרוק עכשיו באפריקה באיזה שבט זומבים. אתה נמצא עכשיו בארץ ישראל שכל הסבים והסבתות והדורות שלמים, כל מסעת חייהם הייתה להיות אפילו דקה. משה רבנו מתחנן, תן לי דקה, משה רבנו. מתחנן, תן לי דקה להיכנס לארץ ישראל. אתה בורח מפה? אתה לא שמח כל רגע? משה רבנו ביקש 1,000 תפילות, עשה קראת השמיים. אמר לו, השם, עד כאן. אתה צריך לאהוב את הארץ הזאת? 3 דברים זה עם ישראל האמיתי. ארץ ישראל, שזה האדמה של ישראל. האל ששורה בך, זה השם, ועם בני ישראל. אלו השלושה שאיתם אתה בונה עולם. לא מנידת ישראל, היא לא שייכת. המנידה הוקמה בשביל שאתה ואת תתעוררו ותגידו, נמאס לי לשמוע ממכם, אני רוצה לשנות. מותר לך כי זה חרת הדמוקרטיה. לא ללכת לכנסת המשקרת והמפלגת. תתאחד. אם תתאחד, איפה מתאחדים? ועלו מושיעים בהר ציון. כתב לך, בתהילים, בתורה, בנביאים. הר ציון. תתחיל לאהוב את הר ציון, תבין ששמה נקודת החיבור שלך זה חצר המלך. משמה אתה כבר אישיות אחרת. אז זה קודם כל. דבר שני, תתחיל לאהוב את עצמך. לאהוב את עצמך, תתחיל לאהוב את עצמך. את רואה את התינוק שנולד לך, את הילד שאת לוקחת מחר לבית ספר, תגידי איזה ברכה, איזה זכות נתת לי להביא ילד לעולם. איזה זכות נתת לי להכיר את הבעל שנתת לי. איזה זכות נתת לי את הבית הזה. איזה זכות נתת לי שכל האיברים שלי מתפקדים. איזה זכות אותי, למה מגיע לי בכלל? אבל בגלל שנתת לי, אחד, אני מודה כמיותי. מודה אני לפניך. תודה, תודה. אני גם מודה שאתה קיים. אני אומר לכולם, יש פה בורא. הכל, תגידו לו שלום. תכיר עוד בורא עולם. זה מה שהוא רוצה ממך. תאהב אותו. תדבר איתו. תדברי איתו. מה הוא רוצה ממך? מה השם דורש ממך? הוא לא אומר לך, תשמע, אתה חושב שאני בשמיים? אתה טועה. לא בשמיים, לא מתחת הים, לא מעבר להרים, לא מעבר לכל מה שאתם חושבים. בפיך ובליבך לעשותם. איפה הבורא נמצא? בתוכך, בתוכך. אתה לא צריך לחפש אותו. הוא לא שם. שם זה קיצור של שמיים.
הוא לא שם, הוא כאן. אז איפה הבורא? בתוכך, בתוכך. אתה לא צריך לחפש אותו, הוא לא נמצא שם יושב, אבל הוא מלך רם וניסה. שלח אותך, מדבר עברית, דעתן, יש לך דעה, יש לך יכולות, נתן לך כסף, נתן לך את מה שאתה רוצה. עכשיו, מה אתה עושה עם כל מה שהוא נתן לך? זה נקודת החיבור שעוד לא הבנת, או לא הבנת. מה אתה עושה עם כל זה? לשמח? תעצוב? למה? למה תעצוב? כל פעם שיש לך עצבות, דכדוך, דיכאון, אומר לך, תשמע, אומר רבי נחמן, נתתי לך 24 שעות לחיות. אתה חי ביממה, 24 שעות. 23 שעות תשמח. נותן לך 10 דקות לעצבות. ב-10 דקות שאתה עצוב, תהיה רגע עם עצמך, תכניס את הדיקי, תוריד דמעות. ב-10 דקות שעברו, תגיד, רגע, למה הייתי עצוב? מה יצא לי מזה? אני נהנה, אני מזוכיסט, אני נהנה מהעצב. תתחיל לחשוב, תתגמר השעה, אתה עובר לשמחה. בחודש אדר, ובחודש אדר ב', מרבים בשמחה, כי השמחה היא מזמרת, היא חותכת את כל הקוצים עד שאתה מגיע לשושנה העליונה. תתחיל לחתוך, לחתוך בעצבויות, בדיכאונות, בעצבים. אומר רבי חיים ויטל, שהוא תלמידו המובהק של הארי הקדוש וכתב את כל מה שהארי אמר, אומר, תדעו, פחד הפחדים, השיאים שיכול לעצר לבן אדם מעם ישראל את המציאות שלו, הוא הכעס. למה אתה כועס? למה את כועסת? לא הלך לך משהו? תחליף. אתה נמצא בעבודה, רע לך? תחליף, אל תכעס, לא על הבוס, לא על הבוסית, לא על העובדים שלך. תחליף עבודה, תפסיק כבר. יש לך בת זוג, בן זוג, לא מסתדר? תחליף. לא התחתנת, רק שהשתדחת. תחליפו, תמשיכו לחיות. כי אומר האבון, הכעס, גם החפץ חיים, גם חיים ויטל, זה הרמה מעל כולם. אבון הכעס, תדעו לכם, הכעס הורג. הכעס מביא את כל, כי אחד הדברים שהיו למשה, אחד הניסיונות הגדולים שלו במפגש עם פרעה, והוא נכשל באחד מהם. לא שמים לב, אבל זה נמצא שם. הוא אומר לו, לפני שהוא שולח אותו לפרעה, אומר, תדע, אתה תלך, הוא לא ישחרר אותך. אבל תבין, מי זה פרעה? זה אני. אני אומר עכשיו לכל אחד מאיתנו, כל אחד שמפריע לך, פרעה זה אותיות הפרעה. כל מה שמפריע לך או לך בחיים, תדעו, ההפרעה זה פרעה. מי עשה לך אותה? הוא אומר, אני הקשיתי את לב פרעה. הוא שולח את משה, אומר לו, תשמע, הוא לא ישמע לך. הוא לא ישחרר אותה. כי אני הכבדתי את ליבו. זאת אומרת, בתשובה הפשוטה הזאת, אתה, משה, שבתוך כל אחד מאיתנו יש משה. משה אמר לו, זאת היית הנשמה שלך. בעומק. משה זה אתה. עכשיו אומר לך, תראה, כל מה שמפריע לך, עכשיו הוא יצבן אותך, זה עשה לך ככה, זה עשה לך ככה, פקח, ההוא בא שרבת איתו, וההוא שעשה לך רפורט, וההוא שצעק עליך, והאיש שצעק. אתה לא מבין שהכל זה הבורא? את לא מבינה את זה? אז מה את כועסת? מה אתה כועס? זה הכל הוא. אם הכל זה הוא, והוא אומר, אני הכבדתי את ליבו, אני הקשיתי את ליבו,
בשביל לבדוק אותך. אז כל מה שאתה חווה, כל מה שאת עוברת, מה שאתה עובר, זה אני. תכיר, אבא, זה הוא. זה שאתה לא רואה אותי, אז מה? אתה לא רואה את אבא. אבל אתה יכול לראות את אבא. אתה יודע איפה אתה מחפש אותו? באותיות. אם אתה קורא תורה, ואת מה שסובב אותה, הוא לומד אותה, אתה רואה את אבא. אתה מסתכל על היד שלך. אם עכשיו היא לא כואבת, ואתה רואה, אתה אומר, רגע, אני יכול עכשיו להזיז את האצבעות? הוא אומר לך, דוד המלך, מבשרי איך זה אלוה. אתה רוצה לראות את הבורא? תסתכל על הבשר שלך. מה אתה? מה אתה שונה מהתרנגול או מהפרה שעכשיו? אתה גם שם, אתה גם בשר. אבל מה שמחיה את הבשר, מה שהופך את הפלא ממלל, מה שהופך את האנשים לקשובים. תראו, הדבר הזה שעכשיו אתם חווים פה, שיעור שהתחיל בערך ב-11:30, עכשיו בערך 2, נכון? בערך 2.5 של שיעור. תדעו, לא יודע כמה אנשים באמת ערים, יכולים לכתוב, אבל לא יודע את המספרים, כי אני כבר לא יודע איך להאמין המספרים שלהם. עכשיו, המבחן, כל המשרדי פרסום, ראשי הזה, יגידו לך, תשמע, בן אדם לא יכול לשמוע היום שיעור מעל 1.5 דקות. האנשים מוגבלים במוח, הגבילו להם 1.5 דקות, בשביל זה המצאו את הטיק טוק. מתרשם, טק דקה, טק דקה, טק דקה. אז עכשיו, שימו לב. השם איתכם, השם אחים. זאת אומרת, זה נגד כל הסיכויים, תבינו. זה נגד כל מה שהכניסו לאנשים בראש. לשבת, לשמוע, להקשיב, ומי שמבין את מה שנאמר פה, הוא אוסף יהלומים. אתם אוספים יהלומים, כי אומרים מילה, זה אותיות יהלום. וכשיש הרבה מילים, זה יהלומים. עכשיו, תראי, אני אומר, אני גם יענה, אני יכולה לשאול גם בפרטי, כי זו תשובה לכולם. היום יש מה שהם סגרו במוסדות, קוראים לזה מוסדות החינוך. קהילה גדולה יכולה לשנות את ה... כמו שעשו החרדים, קהילה יכולה, אתה מגדיל את הקהילה, נגיד יש לנו 1,000 איש, 2,000 איש, אנחנו בעצם מקימים עמותה שהיא רוצה לחנך ברוח היהדות ולא רוצה את הטובות של הממסד. אז זה נקרא החינוך העצמאי. החינוך העצמאי, ברגע שיש קהילה, אתה יכול לעשות חינוך עצמאי במסגרת חוקית, ואז את תהיה מרוצה מהחינוך. אבל קשה לעשות את זה לבד. אחד הדברים שהם הצליחו, אתם יודעים את המשפט שמי שרוצה למשול, קוראים לו הפרד ומשול. תפריד בין דתיים, תפריד בין ימנים, תפריד, ותמשול בכולם. תן לכולם לריב, אתה בינתיים מושל. זה מה שעושים לכולנו פה. הפרד ומשול, תשמע, יש פה שרשרת חוקים. תראו, זה לא ייגמר בזה שאנחנו נשוחח פה בשיעור של שעתיים. זה ייגמר כשאנחנו נתפלל שזה ייגמר והשם ישמע אותנו. עכשיו, איך זה קורה? איך זה בעצם יכול? הרי אתה לא מסוגל לעשות דברים, כשאתה קורא גם בתורה ובנביאים, אז אתה בעצם רואה, הרי זה היהודי, מה הוא סובב? את הספרות שלו, היא לא עיתונים, היא לא סיפורים של סופרים, היא תורה. זאת אומרת, אתם רואים פה מאחוריי, כל הספרים האלה, מקצה לקצה, מדברים על בורא עולם בצד של התורה. וכל ספר הוא עוסק במשהו אחר.
אבל אתה מתוך הספרים יכול להבין את העולם. אתה מבין איך השם מנהל את העולם. כי אם אתה לוקח את החידות שיש בגמרא ואת היופי שיש בה, ואתה מבין איך פועלים הדברים, אז כשאתה גם היום לוקח רשימה של צדיקים, או רשימה של נביאים, או רשימה ש... אתה תמיד הולך לכל אלה שהיו במצב שדיברו בצורה זו או אחרת, או עם נביא השם, או עם השם. כי כל הסיפור לא מתחיל בעם, העם תמיד מופיע בסטטיסטיקה, שהעם עשה ככה, הלכו אחרי נביא הבעל, בנו במות, עשו ככה, עשו הרע בעיני השם, אבל מי מנהל את העסק הזה? הבוסים. כאילו, מה זה הבוסים? הנביאים, המלאכים, ככה תקרא בכל הספרויות שיש בתורה. אז זאת אומרת, שעם ישראל צריך מנהיג. עם ישראל צריך מישהו שמבין את החיים, והוא רוצה לאחד. כל המנהיגים שתמשיכו לבחור, הם מפרידים. גם אם תיקחו מתוך אלה שמשדרים או נראים לכם בתוך הרשתות החברתיות, הם מפרידים. אף אחד לא, תראה, כולם מכירים אותי סתם דוגמה, יודעים מה אני אומר. זאת אומרת, יכולים לבוא לך להר ציון, יגידו לך, אהלן, מה נשמע? אבל אתה לא מעניין להם את הפיסטוק, אתה לא מעניין להם כלום. הוא המשיח, הוא הסגן משיח. הוא לא מתאחד איתך, זאת אומרת שהוא לא מתאחד איתך, הוא לא מאמין בך, ביכולות שלך. כי בן אדם אמיתי שרוצה לעשות שינוי, קודם כל מחפש מנהיג. נעשה, בואו נדבר על זה מחר בעזרת השם. תבוא מוקדם, אריה, אל תבוא לי ב-10 בלילה. שווה לך לקחת יום חופש, בכלל לכל אלה שמגיעים. אריה כבר נהיית אחראי על היין, אני אמרתי להביא יין, נעשה בעזרת השם, בלי נהדר נעשה, אנחנו צריכים תכף לדבר על זה, אבל יש יין שאמרתי, והוא לקחת את זה הכי, יין שנקרא בלי ביסולפית, כל היינות ששותים הם כמעט מוות. תתרחקו מהקרמל מזרחי של הרוטש ילדים, תתרחקו מכל היינות, זה עולה אולי כפול, אבל שווה כל שקל. אנחנו, איך קוראים ליין הזה אריה, זאת אומרת, יש חברה שנמצאת ברמת הגולן, יש לה שני סוגים של יין שהם בלי ביסולפית. כתוב, תסתכלו ביין, בלי ביסולפית. אור הגנוז. איך קוראים לדגם, התכוונתי, לא, יש לזה שם. לא משנה, בקיצור, מי שמביא, מביא, זאת אומרת, אם אתה מביא כבר יין, תביא יין טוב לעצמך גם בבית. זה יין אחר לגמרי, לא נשאר לך צורף בגרון, אין בזה את הרעל. כל עוד הם לא שמו רעל, אז כדאי עוד יחשו לשתות יין. אז אותו דבר בכל המאכלים, זאת אומרת, כל דבר שיש בו אתה קונה, אם אתה הולך קונה עוגה תעשייתית, תסתכל, תהפוך אותה, או חלב, או כל מיני סוגים של זה, ותראה שיש את המילה באנגלית אי, כמו שין הפוכה, אי, אל תקנה את המוצר. כל אי שיש, אל תקנו את המוצר. תתחילו להיפרד מהרעלים. משחות שיניים, תעיפו את כל הקולגטים, שמולגטים, תעיפו לכם מהחיים, זה רוצח שקט בתוך הנשמה שלך. זאת אומרת, איפה שאתם רואים, אתה אוכל ופלה, יש עליה אי, 200, 100, אי זה, להעיף מהחיים. למה שיהיה אי בלחם? אתם מסתכלים, אתה רואה לחם, מה עושים לכם? בפשטות, קמח, עם טיפה שמרים, תופח, מכניסים לתנור, נגמר הסרט. למה צריך להיות בו 80 סוגים של אי? המשחת שיניים טבעית ניתן גם לייצר. אנחנו, אחד הדברים, אגב, שאנשים הבינו רגע, שכל פעם ביקשתי שיתרמו לאופן, או שיתרמו להפיק שידור. הרי מה אני בעצם רוצה לעשות? אני רוצה ללמד את האנשים ממה להיזהר ואיך להכין לעצמם במו ידיהם את מה שהממסד רוצה להרוג אותם. זאת אומרת, משחת שיניים אתה יכול להכין לבד. אתה יכול גם להכין לבד, אתה יכול להתפרנס מזה. אתה תמכור לפלוני, פלוני ימכור לך את ההוא, תחסו החלפות, ויש לכם קהילה. ברגע שאתה יוצר קהילה, אתה אומר, אתה מלמד אותם כמה דברים. איך אתה יוצר? אפשר לייצר בכל בית על קיר, לייצר פירות וירקות, זאת אומרת, פירות קשה יותר, אבל ירקות אתה יכול.
אתה יכול עץ לימונים, יש לך מרפסת, עץ לימונים, לקנות אותו בתוך דלי, הוא מייצר כמה עשרות לימונים, ואם הוא רב עונתי, הוא מייצר לך כמעט בבסיס שנתי לימונים. אתה לא מרוססים ולא מהונדסים, אז אתם יכולים, יש כל מיני דברים, שום, אתה יכול לעשות לבד. תיקח לך פיסת אדמה, או בתוך הבית, אתה שם, אתה עושה על קיר, אדניות, אדניות, מלמעלה למטה. יש המון שיטות לגדל לבד. בטח שאת הירק, את הכוסברה, מלפפון, זה קל לעשות. ולמה? בגלל שאתה יכול להשיג זרעים לא מהונדסים, שזה מאוד משפיע על האדם. שמן זית שהולך ונחסר, תדעו, הם פוגעים בכוונה בשמן הזית, הם פוגעים בכוונה ביין, אבל זה סימני גאולה. מה שהוא דיבר על היין הזה, אילמה, מאור הגנוז, כדאי שיהיה לכם כמה בבית, כדאי לא לשתות את היינות האלה ששותים, להתרחק מהסלטים, כל סלט יש בו אי כזה ואי כזה, וחומר משמר. אם אתה כבר קונה סלט ואין לך כוח, אז למרות שקל מאוד לעשות את הסלטים לבד, רק עצלות ורק דברים שהם ממש קל להכין חומוס ביתי, ממש קל, הרבה יותר טעים. השמן זית הישראלי, קשה למצוא אותו עכשיו בשווקים, הם בכוונה העלים אותו. אתה רואה חברות ישראליות? העליתי סרטון כזה. רק הבקבוק תוצרת ישראל. אומר לך, כותבים תוצרת ישראל, אבל רק הבקבוק. מה זה אומר? מביאים את הזיתים או את השמן מטורקיה או מכל מיני מקומות. ישראל שהשתבחה ברימון, בזית, בתאנה, בגפן, מוכרת לך גפן מפוצצת בחומרים שהורגים. הביסולפית זה רוצח. הפלואוריד שיש במים, גם המים מינרלים, זה רוצח. שמן זית מעלה את החוכמה, מעלה בעיות באור, פותר המון דברים. המון דברים שאנחנו לא יודעים, שזה רציתי, אפיק שמשדר מהבוקר, מביא הוכחות, איך עושים ההפך, איך מייצרים, איך בונים קהילה. אתה יכול בצ'יק לארגן אלפים שהצטרפו. אם אנחנו, אבל תשקיעו, תתרמו, תאסרו לפחות. אתה מאסר? תאסר למקום שיציל אנשים. למה אתה מאסר לשטויות? לא מבין, אדם מרוויח 10-15 אלף שקל. כל חודש יפריש מאסר. אנחנו נוכל, יהיה 100 כמוך, 100 אריה, 100 דני, 100 קרמלה. זה לא. אני אומר לבת שבע, לא אנחנו זקוקים לעזרתם. הם זקוקים לעזרתנו. אנחנו מצילים חיים. הם זקוקים. כשהוא נותן צדקה, או שהוא נותן מעשר, הוא מתעשר. כי בימים האלה, אם אתה לא נותן לאן שצריך, אתה נותן לאיזה סתם דברים, אתה מפספס את המטרה. כי אתם מבינים שאנחנו עושים שליחות. זאת אומרת, ובשביל להציל יותר אנשים, צריך להפיץ את כל אלה להרבה יותר אנשים. מה צריך לעשות? להשתתף בעול. אתה לא יכול לבוא, אתה לא יכול להתנדב. תוציא. עכשיו מחצית השקל. תעבירו. תרומה, תעבירו. מתנות לאביונים, תעבירו. זה לא הולך, זה גם עוד מעט, לא יודע אם בכלל בשבועיים הקרובים, אני רוצה לספר לכם משהו נורא והיום. התלבטתי אם להגיד לכם, אבל אני אגיד אותו. אתם יודעים שבפורים, ראשי ישיבות, תקשיבי, בת שבע, זה אמיתי, ראשי ישיבות גדולים בארץ ובעולם, שמגייסים תרומות של מתנות, אתם יודעים, בפורים, כל פושט יד נותנים לו, ככה אומרים. קיבלו הודעה מזקני המקובלים שנמצאים היום. ואמרו להם, אל תעשבו כסף בפורים הזה. לא יהיה מה לעשות איתו. הוא לא יהיה שווה. אמיתי. אתם מבינים מה מתוכנן לנו על פורים?
אתם מבינים שבפורים, אם אנחנו לא עכשיו זועקים וקמים, אני לא יודע מי יישאר במדינה הזאת. הולך להיות פה מהצרות הכי צרורות שהיו פה אי פעם. אני לא רוצה להפחיד אף אחד. אבל רק שתדעו. מה אומרים, מה מתכננים, רק שתדעו. והכל צריך להתחיל ממחר, מחרתיים, אחרי ראש חודש. אני לא מוציא מילים סתם. אתה מחר, אתה עולה להר ציון, יש סיכוי שאנחנו משנים את זה, או מצמצמים את הנזק. יש סיכוי. תאמינו בזה. תאמינו, דברים פשוטים, אבל תאמינו בהם. ופה זה ממש קרוב. זה לא קשור, מה אתה חושב שהוא יברח לחוץ לארץ, אז הוא ינצל, שמה יחכה לו, שכחת מה עשו בקורונה, שכחתם איך בשדה התעופה, היית בשביל לחזור לפה, היית צריך לחטוף איזה 4 זריקות ומטוש לנשמה. אין לאן לברוח, מבורא עולם, שתבין, אריה, תגיד להם, מבורא עולם אי אפשר לברוח. אי אפשר לברוח, ככה, מה אומר דוד, אם עסק, דוד המלך, אם עסק שמיים, עכשיו תגיד, יש לי חללית, אני אעלה לאיזה כוכב. שם אתה. נרד למצולות ים. יש מקום שהשם לא נמצא? אם השם עכשיו רוצה לחבות מישהו, חס וחלילה, הוא צריך שתברח ממנו. ראית, בבים את יונה הנביא, יונה אומר, תשמע, שלחו אותו רק לעשות שליחות. אז הוא אומר, תשמע, אני לא רוצה לחיות. הוא אומר, קצתי בחיי. לא, לא הולך לה עכשיו להרוג את עם ישראל, כי יקטרגו עליהם בזה שאני אגיד לפרעו שנמצא בנינווה, ויגיד לו שהקדוש ברוך הוא הולך להתחשבן. איתם יודע מי יעשו תשובה, ועם ישראל לא יעשו תשובה. אז הוא מנסה להתחבות מהבורם. הוא לא באמת מנסה להתחבות, אלא הוא אומר, לא רוצה לעשות את השליחות שאתה שולח אותי. שאתה יכול לברוח מהשליחות של הבורא. אז הוא הולך, קופץ לים, אומר, זרקו אותי לים. הוא כאילו חצי מתאבד. הוא... אבל אתה רואה את זה לאורך כל הסיפור, אתה רואה את העץ קיק הזה שהוא בונה לו, והוא אומר לו, כואב לך עליו, אה? אתה לא טרחת על העץ, ויום אחד קם, ויום אחד מת, העץ, ואתה מתאבל. אז זאת אומרת, אז מה אני אגיד שיש, הבורא עולם שיש פה כמה ריבו, עשרות אלפים, מאות אלפים של אנשים, אני לא יכול להצטער עליהם, אני הבורא, אני כולי טוב. מי שעושה את הלא טוב זה אנשים בדרך. והוא מבקש, תתקנו את זה. אתה יכול לתקן. אז אין לנו מה עכשיו לשאול איך ולמה וכמה. אנחנו לא יכולים, אנחנו יכולים רק לאחד את השורות. גם לא יכולים לאחד, כמו שהיא אמרה קודם, אתה יכול רק לנסות. כמה אני מוציא דם פה? מי שרואה אותי, כמה אני... אתם רואים, רק מבקשים אנשים תרומות. תגיד, אנשים תורמים לקפלן שם מיליונים. איזה אחד בטלוויזיה רצה לקנות להורים שלו בית, קוראים לו צל, שמי, לא יודע מי זה ומה זה. אומרים, אסף 3 מיליון... בשעתיים, בכמה שעות. למה אנחנו לא יכולים לאסוף 3 מיליון? למה? הקהילאיות הזאת, הקמצנות, או החוסר אמונה, או החוסר רצון של אנשים, היא שורצת את הכל. אני ב3 מיליון הייתי הופך עולמות, הופך עולמות. אבל תראו, מתחננים, מבקשים. אז מה אתה רוצה? אתה רוצה את אלה, לעצור אותם שלא יברחו מהארץ. בשביל זה גם אומרים בנבואות, אתה לא יודע כמה יישארו. מה שמתוכנן פה, שתבינו, אני חייב שתבינו רגע, המלחמה הבאה, היא לא נמצאת בגליל או בצפון. זה כבר 200,000 איש ברחו, הוציא אותם מהבתים. לא יהיה להם לאן לחזור לפי התוכנית. התוכנית היא להשטיח את תל אביב, את כל גוש דן. וחס וחלילה, זה בדרך. אתם אולי לא נשמע לכם הגיוני, אבל זה שם. וזה כבר לא תהיה מלחמה של פיצוצים, של זיקוקים.
זה כבר תהיה מלחמה אמיתית, והיא אמורה להתרגש אלינו מהימים האלה, בתחנות, בפורים. לא, חס וחלילה, שלא יקרה כלום, אבל שתדעו שזה התוכניות שלהם. כמו שהמן קבע את זין והדר, את י' ג' י' ד', יש המן של היום שמבצע את אותו דבר. מה משנה את הכל? אסתר ומורדכי. אז בואו נהיה אסתר ומורדכי, נתכנס. תעלו מחר להר ציון, תבואו כמה שאתם יכולים, תביאו כמה שאתם יכולים, ובאמת זה הזמן להראות לבורא עולם, אנחנו מעשרים, אנחנו תורמים, אנחנו מביאים. אני לא מנסה לשכנע אף אחד, זה להציל את עצמכם קודם כל. באמת, אל תיתנו לי להתבזות בבקשות האלה, אני לא באתי לבקש נדבות. באתי להציל את האחים שלכם, את ההורים שלכם ואת עצמכם. והלוואי ויתן לי השם ממקור משל עצמי. עשיתי את זה שנים לפני שמישהו הכיר אותי. אז אנחנו מחר, יש בכוחנו, בעזרת השם, לשנות. אז בואו מחר ונשנה. השם ישמור את כולכם, שיהיה לכולם שבוע מבורך. שמחה בלב, הצלחה, ישועות, כל הישועות. נתראה מחר בהר ציון. לילה טוב לכולם. לא רואה פה אותה.